אנחנו נדבר על איך עוצרים עניין. איך עוצרים עניין. עכשיו, איך עוצרים עניין. אז מה השאלה נשאלת? מה אני הייתי שואל? כן. מה זה עניין קודם כל? נכון, מה זה עניין? יפה. מה זה עניין? אוקיי, מה זה עניין? מה ידוע לך? מה זה עניין? אמת, נכון. איך עוצרים עניין? מה זה עניין? רק שני, איך עוצרים אותו, איך הוא נוצר, מי יוצר אותו, במה הוא תלוי? אוקיי, מה זה עניין? באופן כללי, מה זה עניין? עניין זה דבר שמעניין אותך. אוקיי, בוא נחדד משהו. בוא נחדד משהו. עכשיו אני אביא לך בהפוך על הפוך, את כל מה שאתה יודע על עניין אני אביא לך הפוך, כדי שיהיה מעניין. תסתכל, קודם כל, למה אתה רוצה ליצור עניין? בשביל התחושה. זאת אומרת שיכול להיות מצב, שאתה אומר, אני לא רוצה שזה יהיה מעניין. לפעמים מעניין יכול לעשות חרה. חשבת על זה? כן, בסדר, מעניין זה גם יכול להיות כאילו חיובי וגם שלילי. איך מעניין יכול להיות שלילי? פסלנו מה, אני שובר את הרגל ועכשיו אני כאילו מקשיב אותי באמבולנס ו... לא, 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 אני לא אומר שזה עניין רע. עצם זה שזה מעניין זה רע. לא שזה מעניין אותי באופן טוב, מעניין אותי באופן רע. עצם זה שזה מעניין זה רע. למה? תחשוב, אני מדבר על עצם החוויה של העניין. היא עצמה יכולה להיות, לא, תראה. המטרה היא, זה להגיע שמכל הזוויות אתה רואה את הדבר, אוקיי? עכשיו, בוא נעשה את ההקדמה. מה שפעם הסברנו, שעניין נוצר מנפרדות. נפרדות, אתה רוצה ליצור עניין, אתה חייב למצוא לי הבדלים, לא יודע מה. כאילו, תפריד, תמצא עניין. אז מה זה לכאורה אומר? שנפרדות זה מעניין, אחדות זה לא מעניין. זה מה שזה אומר. הרי זה, הרי מה אמרתי לך פעם קודמת? מה הסיבה שלא מעניין לך במחרות? כי אתה באחדות. אם זה שווה, בשביל מה? זה לא מעניין. אם זה שונה, זה מעניין. עכשיו אני מנסה להביא לך שכל הפוך. קודם כל בוא נבין מה זה עניין. עכשיו אני טוען שגם אחדות זה מעניין. יש פה משהו אחר מאחורה, יש פה משהו אחר. אוקיי? מה אתה חושב? מה אתה חושב? תראה, אנחנו בעיקרון מנתחים את המנגנון של יצירת עניין. אוקיי? זה בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו. מנתחים איך עובד המוח, איך הוא יוצר עניין. אוקיי, אז אני טוען שגם חוויה של הכל אחד, גם היא יכולה להיות מעניינת בפני עצמה. כי אני אומר שמאחורי העניין יש משהו יותר עמוק. אוקיי. למה אתה רוצה שמשהו יעניין לך? להרגיש חי, להרגיש מלא, להרגיש שלם. אוקיי, האם כדי להרגיש חי, כדי להרגיש מלא, כדי להרגיש שלם, אתה חייב להיות בעניין, בחווה של עניין? וואו, עוד בונוס. לא, ברור. אבל האם בהכרח שחווה של חי מלא שלם תהיה תלויה ברמת העניין? אני כאילו רוצה להוביל אותך למצב, אני עכשיו רוצה להביא לך היפוך, מה שנקרא, להביא אותך למצב שאתה תדע איך להתאמן בדברים לא מעניינים. לא איך ליצור עניין, איך לרצות לא להיות בעניין. תבין מה אני אומר? כן. אני כאילו רוצה לאזן אותך, תראה, איך ליצור עניין כבר דיברנו. עכשיו אני אומר, בוא, אני רוצה להביא אותך למצב שגם אם זה לא מעניין אותך, זה מעניין. לא במובן של שתדע איך לגרום לזה לעניין, אלא במובן שזה יעניין אותך שזה לא מעניין. זאת אומרת, שאתה תרצה את זה שזה לא מעניין. אם יש לי משהו שהוא לא מעניין אותי, זה יעניין אותי למה זה לא מעניין אותי. לא. לא. נגיד שאומרים לך לברות בקיר, תסתכל על הקיר. כן. דוגמה, סתם קיר. ריק, לא תמונה, ריק. קיר. התקרה, קיר. אוקיי, עכשיו. עכשיו, איך מוצאים עניין? מתחילים לשאול שאלות. למה זה, איך זה, מדוע זה, למה זה שונה מפה, מה זה אומר לי, סיפורים. עכשיו אני אומר, בהנחה ששמים אותך עכשיו, לוקחים חץ, טיל, מחברים אותך, משגרים אותך לחלל, ועכשיו אתה מסתכל ימין, השמאל, אחורה, קדימה, אתה רואה רק את אותו דבר, וגם מורידים לך את הגוף, בלי רוח, בלי מזג האוויר, בלי רעב, בלי כלום, אין תחושות, אין תחושות, נטרלו לך את החושים, דבר, בוא נלך את זה, נטרלו לך את החושים, יש לך מחשבה, ולמזלך גרוע אם הוא חושבת על אותו דבר רוב הזמן. איך אתה יכול להפיק הנאה מהמצב הנתון? זה שמי רק את המחשבה שלי שיכולה... מה? יש לי רק את המחשבה שהיא מוגבלת למחשבה. בוא נניח שעכשיו אתה בחלל החיצון. מה אתה עושה כדי להתעניין? מדבר עם עצמי. על מה? על
לא, בוא נניח שאתה צריך, אני רוצה להביא אותך למקום אחר. אתה כרגע מבחינתך צריך את חוויית העניין. אני רוצה להביא אותך למצב שאתה לא צריך עניין. שמבחינתך חוסר עניין זה אפילו עדיף. אם זה לא מעניין, זה יותר טוב. תקשיב, מישהו מזמין לך עבודה. כן. 20,000 שקל. זה לא מעניין אותך, אתה לא הולך. למחרת אתה הולך בשביל 200 שקל לעבוד. למה? כי עבודה היא לא מעניינת אותך. אני רוצה להביא אותך למצב שתגיד, אני לא עובד בעבודות מעניינות, רק עבודות לא מעניינות. אני רוצה כאילו לתת לך את האיזון שלו, את הקונטרה. אתה מבין מה אני אומר? כן. כאילו אתה אומר, אם אתה הולך רק לעניין, אבל זה חצי, יש גם משהו שלא מעניין. יפה. אנחנו מגיעים גם לחצי השני. יפה, ועכשיו רק שתבין יותר מזה, שאני גם דופק אותך כשאני מסביר לך את זה. למה? כי אם אתה תלמד מה טוב ולא מעניין, אז יהיה לך גם פחות טוב במעניין. אבל אז מצד שני, מה הבנת? תלמדת? לא הבנתי, אמרת לי כן. אמרת שאם אני גם דוגמה... אם אני אלמד אותך ליהנות במשעמם, אז אתה גם תהנה פחות במעניין. אבל מצד שני, המעניין יהיה עכשיו יותר מעניין, כי אתה גם תסבול בו ולא רק תהנה ממנו. קודם כל נגיע לזה. בסדר, לא, יש בזה כל פעם היפוכים. אוקיי, מה אתה מבין שאני חותר? מה שאני הבנתי, שאם אני הולך רק למה שמעניין, אז זה חצי. כאילו, זאת אומרת, יש את מה שלא מעניין. זאת אומרת, אני רואה רק צד אחד של המטבע, בקיצור. אנחנו רוצים לראות גם את הצד, רוצים לראות את כל המטבע, מכל הצד. בדיוק, בדיוק. בדיוק, עכשיו תסתכל, בוא תראה. אני טוען שמאחורי העניין יש משהו אחר. אתה מחפש עניין מסיבה אחרת. עכשיו, למה זה חשוב לי להגיד את זה? תסתכל. אם נאמר שאתה מחפש עניין, כי אתה פשוט מחפש עניין, אז אם זה לא מעניין, אתה עבוד לך. אבל אם נאמר שאתה מחפש עניין כדי להשיג משהו אחר, אז יכול להיות שאפשר להשיג את המשהו האחר גם בלי העניין. מה הבנת? הבנתי שכמו שאתה אומר, יכול להיות שאני אומר, אני רוצה להשיג עניין, אבל בעצם, במהות, בשורש יותר עמוק, אני מחפש משהו אחר. מה זה משנה אבל? מה זה משנה מה אתה רוצה להשיג מהעניין? כי אז אני נכנס כאילו לשורש של העניין, אולי את זה, יותר מהר להשיג מאשר את זה, או שיותר קל, או שזה יותר טוב. או שזה בלתי תלוי בצורה. כן. כי עניין זה צורה להשגת מהות. תראה, אתה יכול להגיד, המהות היא שזה מעניין אותי. אבל גם מעניין אותי זה צורה של משהו אחר. מה המהות הראשונה של מעניין אותי או לא מעניין אותי? מושב. מתחבר רגשית, להתחבר רגשית. לדוגמה, אני מחובר לזה רגשית או לא מחובר לזה רגשית? יכול להיות שאתה מחובר לזה רגשית כי זה מעניין אותך, ואתה לא מחובר לזה רגשית כי אתה לא מעניין אותך. אז בואו, אני גנו לעניין, אני כמעט לא מחובר לשום דבר רגשית. להמון דברים, כאילו, זה בשבילי, כאילו... אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו, אני רוצה לנתב אותך לשתי דרכים. אחד, שאתה יכול להתחבר רגשית על ידי יצירת עניין. שתיים, שאתה יכול להתחבר רגשית בגלל שזה לא מעניין. תסביר. מה אתה מבין? להתחבר לדבר בבסיס. קודם כל, המטרה היא להתחבר רגשית. המטרה היא להרגיש שלווה. שלוות נפש, הנאה, שלמות, הרמוניה, זרימה. יש לי שלווה. לא, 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 יש לך שלווה, אבל היא מדכאת אותך, זה לא שלווה, לא, שלווה, שלווה. אתה גם בשלווה מזה שאתה בשלווה, לא שאתה בשלווה ואתה נחוץ מזה שאתה בשלווה, כי אתה מת לעשות משהו אחר. תראה, אתה זוכר ששבנו שמה, ואז הוא אמר לך, אם הכל היה אחד, לא הייתה שאלה. עכשיו, אני הסברתי לך איך ליצור נפרדות, אבל מצד שני גם אפשר למשוך אותך למטה לאחדות. אתה זוכר? מה אתה זוכר? אז אני מנסה עכשיו... אז בפעם הקודמת הסברתי לך איך לצאת לנפרדות. עכשיו אני מסביר לך איך להיכנס לאחדות. שתוכל לתמרן, שאתה יכול למשוך לאחדות, אתה יכול למשוך לנפרדות. מה אתה מבין? שפעם שעברה הסברת לי איך ליצור נפרדות וליצור עניין. נכון. ועכשיו אתה מנסה להסביר לי איך אני כאילו עושה את זה באחדות. ושם גם כאילו את הקצה השני. את ההיפוך או הקצה השני. בדיוק. בדיוק, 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 בדיוק. עכשיו אתה את ההרצאה של לשטוף כלים לא שמעת עדיין. שמעתי בהתחלה, נרדמתי, לא הקשבת לה עד סופה. אי אפשר עד סופה, אני צריך לשלם לך לה... אה, נכון, בסדר, אנחנו נסתדר. אוקיי, לא ידעתי אפילו. אוקיי, תראה, תראה. יש שתי חוויות, ואני עכשיו חשוב לי לספר לך על החוויה של השעמום, כי היא השורש
של החוויה של העניין. זאת אומרת, העניין מעניין רק הוא מוביל אותך בסוף לשיעמו. העניין מעניין רק אם הוא יוביל אותי לשיעמו? לא, בגלל שהוא מוביל אותך לשיעמו. אם זה מעניין אותי... תראה, כל דבר יש בו את ההשתקפות של השלם. בשלם יש את ההפך, של את הדבר ואת ההיפוכו. אני טוען כזה דבר, בואי נתן לך, אני אומר, יש מעניין, יש לא מעניין. כן. עכשיו, אני אומר שמעניין פירושו נפרדות, כן. לא, סליחה, מעניין פירושו תנודתיות, ולא מעניין פירושו אין תנודתיות, אין עניין, אין, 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 אין דינמיקה, אין, אין שינוי, אין שניים, אין, אין עניין, זה אותו דבר, זה היינו אח. אין אינטראקציה, פה יש אינטראקציה. אין, זה היינו אח, כן. אותו דבר, same, אוקיי? Mm-hmm. The same, אוקיי? עכשיו, לכאורה, לאיזה מסקנה הגענו שנפרדות זה טוב ואחדות זה רע? כי נפרדות זה קונפליקט, זה טוב. עד שזה יהיה ההפך, עד שפה, עד שכאילו, עד שהתנודתיות או העניין, כבר זה יהיה אותו דבר כאילו בקורות. זאת אומרת, אם אתה כאילו, כאילו עד שזה ירד. למה ירד? כמו שכל דבר יורד. למה שירד? אז יגדל, לא דינה, לא דינה, לא דינה, עד הסוף. אני רוצה להוביל אותך לחוויה שאתה תהנה מזה שאתה משועמם למוות. אני כאילו רוצה להביא אותך למצב שאתה תדע להשיג את התכלית של החיפוש עניין בחוסר עניין. מה אתה אומר? מה הבנת קודם כל? מה אתה אומר? מה הבנת? אתה אומר שאני בתכלית היא להשיג עניין? לא, תחשוב על זה, זה לא אני אומר. תחשוב על זה אם זה הגיוני. עניין מחוסר עניין. איך משהו שהוא לא מעניין? לא, לא להשיג עניין, להשיג הנאה. הנאה רוחנית. הנאה רוחנית, הנאה. ממשהו שלא מעניין. כן, איך אתה יכול להשיג סוג של תחושה שאתה אפילו תפנטז מתי יבוא היום שזה יפסיק לעניין אותי? לא מצליח להבין. בסדר, לא, מה הבנת כמטרה בכלל? שמשהו שלא יעניין אותי, שמשהו שהוא לא מעניין, אני אחפוץ בו כי זה מעניין. לא, לא כי זה מעניין. ההפך של, של מעניין זה לא מעניין. אתה לא יכול לחפוץ בו כי הוא לא מעניין מעניין אותך. לא, שאתה תרצה להגיע למצב של לא מעניין. עוד פעם, מעניין, לא מעניין. שניהם ממלאים משהו. כן. אני אומר שאתה תגיע למצב שאתה יכול להשיג את המשהו הזה לא רק במעניין, אלא גם בלא מעניין. אני רוצה להביא אותך למצב שאם יש לך עבודה, שאתה אפילו תוכל לבחור שאתה אומר, השבוע הזה נושא רק עבודות לא מעניינות. אם זה מעניין אותי, עזוב, אני אין לי כוח לזה. אני רוצה עבודות שלא מעניינות, רוצה שקט, לא יודע מה, אוקיי? אני רוצה להביא אותך למצב שאתה תעדיף לעשות עבודות לא מעניינות. אם זו עבודה רוטינית שאתה יודע איך לעשות אותה על אוטומט, בלי להתאמץ, בלי שום דבר, אני אומר, זה אני מעדיף, אני מעדיף שזה לא מעניין. אתה חושב מישהו, זה מעניין, אז זה עובד לי כוח. זה לא מעניין, אני מוצא. אבל אני מרגיש שואל עכשיו, אם אני יוצר עניין, זה מכיר אותי. אם אני אעשה עבודה רוטינית... הורג אותך. זה באיזשהו מקום כאילו... אז אני רוצה ללמד אותך איך זה יכול להחיות אותך שאתה עושה חוסר עניין. איך? אוקיי, עכשיו תסתכל, עכשיו תבין טוב טוב. יש בעיקרון שני דברים, יש לנו את היש ואת האין. בסכמה המקובלת, השורש של היש הוא האין. אין סוף יש, שורשו אין. מהות צורה, אין סוף צורות, יש, אין, אוקיי? עכשיו תראה. הרעיון הוא שיש חוויה רעה שנובעת מעניין. מעניין זה רע. מעניין זה טוב, אבל מעניין זה גם רע, מעצם זה שזה מעניין זה רע. למה? כי מעניין פירושו חוויית קונפליקט. בלי קונפליקט אין עניין. בלי קונפליקט, בלי שיש קונפליקט, בלי שיש משהו נגד משהו, אין עניין. קרב, אם הוא לא, אם אין דם, אין לא מעניין. כשעושים הסכם שלום זה לא מעניין. בסדר, נו, בסדר, אוקיי. כאילו כמו מוות, בקברות. אומרת, העניין נוצר מהקונפליקט. מהחיכוך, כן. מהקונפליקט, לא, לא רק מהחיכוך, לא רק מהתנודתיות, מהתנודתיות של, של ראש בראש. ראש בראש מעניין, לא ראש בראש, לא מעניין. עכשיו, יכול להיות שראש בראש לטובה, ראש בראש לרעה, לא משנה סיפורים. אבל בעיקרון, תולים איזה צד אתה מזדהה וכו'. אבל בעיקרון, עניין פירושו מעמסה אינטלקטואלית, מעמסה רגשית, לא מעמסה, מעמסה זה פירוש כבר. עניין פירושו תנודתיות שכלית, תנודתיות רגשית. שכל רגש, עניין נוצר כאשר השכל זז וכאשר הרגש זז.
לא משנה מה, גם אם כלב נובח עליך, זה גם כן מעניין, כי המוח מתחיל לזוז והלב מתחיל לזוז. זאת אומרת, כל תגובה שלי זה בסופו של דבר עניין. ככל שיש יותר תנודתיות, ונשוך אותי או לא נשוך אותי, נשוך אותי או לא נשוך אותי, נשוך אותי או לא נשוך אותי, זה מעניין. תרצה אותי, לא תרצה, תרצה אותי, לא תרצה אותי, תרצה אותי, לא תרצה אותי, מעניין. זה הטעם מה שהבאתי עם חגר, זה כמו שגם אני נוהג לבריאות נמוכה, בכביש ישר, איזה עניין, נוחץ על הגז, פתאום אני מתחיל להיות ערני, הדלת דופק, יותר מרוכז. עד שאתה מתרגל לזה, ואתה יודע. לא, יש גם מיוחדות שאתה לא יכול, אתה תהיה מרוכז, או שאתה תתרסק. אוקיי. כי אתה עושה לבריאות 200, אתה לא יכול לרדת מהערנות. טעות אחת ואתה איננו. לא, אבל יש תיאוריה שאומרת שבגלל שאתה צריך יותר עני, אז אתה מתעייף יותר מהר, ואז אתה נהיה פחות עני. בסדר, הוא מסוים, בסדר. אוקיי. אם נעשה לאט, אתה נושא מהר, וכאילו... אז רק שנייה. אז פה אתה אומר, כאילו, אם אני אהיה יותר פעיל, כאילו, יותר פעיל בחיים, ויעשה יותר דברים, אז מה זה... לא יותר פעיל, לא יותר פעיל, לא יותר פעיל. לא יותר פעיל, לא יותר פעיל. אם תרים כל יום ארונות, אתה לא יותר פעיל. אם תהיה יותר פעיל אינטלקטואלי, תהיה יותר פעיל רגשית. כן. עכשיו, איך זה נוצר? על ידי קונפליקטים. אם אתה בורח ממאמץ, אתה בעצם לא נכנס לקונפליקט. אם אתה לא נכנס לקונפליקט, זה לא מעניין. אני שם לב שמה שאני עשיתי לעצמי, כאילו, אני תמיד בורחתי מאימותים רגשיים או שכליים. ולכן זה לא מעניין. כמו שאמרת לא, אתה תמיד פורט ב-100-100. אז אני גם כאילו, אתה יודע, בורחתי מהמשחק רגשי. אני רק מנתח איתך, עניין נוצר על ידי תנודתיות של קונפליקט. עכשיו, זה בעצם אומר שהעניין גם צורך המון משאבים, כי אתה בעצם צריך לתחזק מערכת, וכמו נגיד שאתה מאיץ, ואתה בתאוצה הוא לא שט במהירות הקבועה שלו, יש כאילו את האינרציה שהוא שט במהירות הזאת, ויש את התאוצה. עכשיו, בעניין אתה כל הזמן צריך לתפעל משהו. עכשיו, עניין נוצר מחוויות חיסרון. עניין נוצר מחוויות חיסרון. מחוויות חיסרון, מקונפליקט שלך, מאינטראקציה של חוויות חיסרון. כמו? כל דבר. כל דבר. תראה, עניין נוצר ככל שיש יותר רשויות שמתנגשות אחת בשנייה. כן. ככל שיש יותר רשויות, זה מה שיש יותר חוויית חיסרון. אתה מבין את זה? מה שאני מסביר עכשיו, זה לא שיעור ל... מתקדמים, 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 אבל זה שיעור למתקדמים, מתקדמים, מתקדמים, אוקיי? כל ישות, המחשבה שאתה חושב על שולחן, אתה בעצם חושב על חוויית חיסרון. כי אתה חושב שולחן ולא כיסא, שולחן ולא זה. ההגדרה במוח זה לא זה, זה לא זה. אם אתה חושב על ריהוט של בית, זה יותר מעניין מאשר לחשוב על שולחן. למה? יש לך יותר דברים שאתה יכול לחשוב. לא. כן, אבל מאוד דבר, כי יש לך יותר אפשרות לסדר את זה, יותר צמצומים, יותר צורות. עכשיו, ככל שהמוח שלך מתחיל לחשוב על יותר צורות, אתה בעצם מתרחק מהאחדות, אתה בורח לנפרדות. עכשיו, זאת אומרת שבעצם הלב שלך חווה יותר קונפליקטים, יותר ניגודים. כי עניין פירושו ניגודים. אם אתה אומר, אם אתה רוצה לצאת עם מישהי שמסכימה איתך בהכל, זה לא מעניין. נכון, זה עציץ. נכון, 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 לא. מצד שני, אם אתה לא רוצה להתאמץ, אתה לא יכול להתעניין. כי לא להתאמץ זה שאין קונפליקט. אם אין מאמץ, מה זה מאמץ? קונפליקט. אם אין קונפליקט, אין עניין. יפה. אני נתתי שאתה תגיד זה יפה, כי זה מפרש עוד משהו לעצמך. אבל עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. הסיבה שהיה, אז לכאורה תגיד, אם לא התאמצת, אז למה עליך רע מזה שזה לא מעניין? כי אפשר למשוך את זה לכיוון השני. מה הכיוון השני? קודם כל שתבין את המהלך. אם אתה לא רוצה להתאמץ, אתה לא יכול למצוא עניין. עבודה מעניינת היא עבודה שאתה מתאמץ בה. יש אנשים שכשהם מחפשים עבודה, הם מחפשים רק עבודה שהם לא בטוחים שהם יכולים להצליח בה. למה? כי הם רוצים שיהיה מעניין. יש בן אדם שאומר, אני חשוב לי דבר אחד בעבודה שיהיה מעניין. כל השאר... תן לי פחות כסף, לא, שיהיה מעניין. אם זה לא מעניין, זה לא רוצה לעבוד שם. יש אדם שאומר, לא, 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 אני לא רוצה שיהיה מעניין, כי מעניין זה דורש ממני להוציא משאבים. מה לא מעניין? עזוב, תן לי מה אני יודע לעשות, זה ראש קטן. עכשיו, מה החיסרון של העניין? החיסרון של העניין שהוא מתיש אותך ברמה הנפשית והשכלית. איך הוא מתיש אותך? כי הוא גורם לך בעצם להזדהות עם צורות, הוא גורם לך לתלות רגשית, הוא גורם לך למעמסה שכלית,
אבל תלוי בעוצמו, תלוי כמה זה מעניין, לפעמים זה כל כך מעניין שאתה כבר נכנס לתוך זה ואתה כבר שכחת כבר שיש מסביב עוד עולם. עכשיו, אפשר למשוך את זה לכיוון ההפוך. זאת אומרת, אני מדמיין אותך, יש לך שתי משימות. משימה אחת זה להרכיב פסיפס, משימה שנייה לנקות פסיפס. מה יותר מעניין? להרכיב פסיפס. מה פחות מעניין? לנקות את הפסיפס. אני רוצה להביא אותך לשני מצבים. עכשיו, לכאורה, איזה עבודה תיקח? אם עכשיו נותנים לך לשטוף פסיפס או להרכיב פסיפס, מה אתה לוקח? לשטוף פסיפס. לא. מה יותר מעניין אבל? להרכיב פסיפס. להרכיב פסיפס. למה אתה לשטוף? כי זה אתה אומר לקחת כסף. לא, לא. בסדר. לא, נגיד שמשלם לך לפי שעה, עזוב. בסדר. שעה, לקחת כסף לפי שעה. מה אתה לוקח? אתה להרכיב? נגיד שהפונקציה היא... זה, יחד יודע, פסיפס, להרכיב. אוקיי, יפה. אז אני רוצה להביא אותך למצב שאתה תוכל להגיד לא רוצה להרכיב, אתה רוצה לשטוף פסיפס. למה? כי לשטוף פסיפס יכול לתת לך חוויה של היעלמות, של ההרמוניה והתמזגות עם המציאות באופן כללי. מה שקרה אצלך שאתה לא רצית להתאמץ, אבל לא היית מוכן לשחרר את המאמץ המחויב המינימלי. זאת אומרת, מה דיברנו פעם קודמת? שאתה התאמצת על אפשרי, ולא התאמצת על השגת מחויב, ולא התאמצת על אפשרי. עכשיו, אני טוען, מה אני בעצם למדתי? אתה חייך לקחת דבר אפשרי ולהפוך אותו ליותר מעניין. אבל עכשיו, מה שאני מביא אותך זה היפוך. איך אתה יכול לקחת את המחויב ולהפוך אותו לפחות מעניין? ואם המחויב יהיה פחות מעניין, אתה יכול ליהנות מהחוסר עניין. לכן אתה מחויב שיהיה פחות מעניין. אתה כטיפוס התאמצת בשביל דברים מחויבים, ולא בשביל דברים אפשריים. אני באתי ללמד אותך איך להפוך את האפשרי ליותר מעניין, שיותר תרצה אותו, ואז המילה הוא מחויב. אבל אני יש לי שאל שאלות וזה, מה זה אומר לי, משחק, סיפורים, עניינים, וואלה, זה מעניין. אבל אני אומר שאפשר למשוך את זה לכיוון, אז כל דבר זה בדיוק ההיפוך שלו, במקום להפוך את האפשרי ליותר מחויב, אפשר להפוך את המחויב ליותר אפשרי. זאת אומרת, יש חוויה שפספסת אותה, שהיא החוויה של האין מחויב. עכשיו, אם אתה נגיד נותנים לך משימה, נגיד לשטוף את הפסיפס, לכאורה, זה משימה של 0% מאמץ. זה פשוט מאמץ, זה פשוט להפוך להיות רובוט. זאת אומרת, זה הפסיפס, עומד, שוטף, נהיה נקי, הולך הלאה. אין פה מה להבין, אין פה מה לחשוב, אין פה מה... לא פסיפס, לשטוף בלוק, הוא אומר לך, אתה רואה את הקיר, קיר, סלע, שטוף אותו. נגיד, אין פה שום עניין. אבל אני מנסה להביא אותך למצב שאתה אפילו תעדיף לפעמים חוויות לא מעניינות, כי חוויות לא מעניינות נותנות לך סוג של הרמוניה עם המציאות, שזה אין לך בעניין. כשאתה בתוך עניין, אתה לא יכול להיות בהרמוניה. זה אחד על חשבון השני. אם אני מכניס אותך להגיד לשדה קרב, זה הכי מעניין. אבל אין אפשרות שאתה תזדהה. בסוף יש אפשרות, אבל בשכל הרגיל אין אפשרות שאתה תזדהה כלוחם עם הקרב, ובו זמנית אתה תהיה בהרמוניה. נגיד שאתה עכשיו לראות משחק כדורגל, אתה אומר, זה לא מעניין, אני רוצה לשחק. אם אתה נכנס, עכשיו, אם אתה מזדהה עם אחד מהצדדים, זה מתחיל להיות יותר מעניין. ואם אתה הופך להיות אחד מהשחקנים, זה הופך להיות עוד יותר מעניין. עכשיו, יכול להיות שהקבוצה שלך תפסיד, יכול להיות שהיא תנצח, אבל המשחק היה הרבה יותר מעניין מאשר הוא שצפה ורק פיצח גרעינים וחילק הערות. אמת? יפה. אבל מה שזה בעצם אומר, תרסים לך, זו אותה חוויה, אותו משחק, אם אני רואה אותו ולא יודע, אם אני רואה אותו ומבין אותו, יש שאני שם רואה זורקים כדור, מה הם רוצים? אני גם מבין אותו, אני חווה את אותו מהלך אחרת. אני גם מזדהה עם אחד מהם, יש לי כבר פירושים על כל אחד מהשחקנים, אני גם רוצה שאחד ינצח יותר מעניין. אבל אם אתה השחקן עצמו, זה הרבה יותר מעניין, פי מאה יותר מעניין. אתה חווה את הכל. אתה חווה את בתור שחקן. כי אתה יותר מזדהה עם הצורות. הזדהות רגשית עם הצורות המשתנות. יפה, איך אתה מזדהה עם צורות? כי אתה אומר, אני רוצה שהצורה הזאת תנצח ועל הצורה הזאת. מי יותר רוצה שהקבוצה תנצח? השחקן או ההוא שיושב ביציע? השחקן. אלים, כן, הוא שם הרבה כסף. כן. כן, אלים, כן, הוא שכנת. בעיקרון אבל, ככל שאתה יותר מזדהה עם הצורה, שזה יהיה ולא זה, ככה זה יותר מעניין. אבל זה בעצם אומר שזה בא על חשבון ההרמוניה. אתה לא יכול להיות במשחק ולראות את הכדור מתופף לכיוון השער שלך ולחוות את זה כמושלם. זאת אומרת שעניין הוא בא על חשבון הרמוניה. בעניין יש העדפות, טוב, רע, מותר, אסור, כדאי, לא כדאי, צריך, לא צריך. אבל כאילו אני, כשאני חווה שאני עושה עניין, כאילו אני יודע שכאילו שום דבר לא מחייב פה.
כאילו, אם זה יצא, אם זה יצא, בוא נגיד סתם דוגמה. אני מבין מה אתה אומר, אבל אני רוצה למשוך אותך לכיוון אחר. אוקיי. בשביל לשדרג לך את המנגנון. אני רוצה לשדרג לך במנגנון שלא, אני רוצה לשדרג אותך לחוויה שאתה תהיה מסוכל כל היום, נקות את הקיר הזה מהבוקר עד הערב ולהתענג על כל רגע. וזה איך? מחוסר עניין. כי בחוסר עניין יש יתרון, היתרון הוא ההרמוניה. עכשיו, אם אתה בראש שלך, יש לך מחשבות של דברים מחויבים, הם מונעים ממך להנות מההרמוניה שיש בחוסר עניין. אבל אם אתה תדע לשחרר את כל המחויבים שלך, כל דבר שאתה חושב שהוא מחויב, אתה תשחרר אותו, אתה תוכל להתענג על חוסר עניין. מדיטציה זה חוסר עניין. כאילו, אם אתה כאילו שב לא עושה כלום, מסתכל. מקובל, מקובל, השאלה, נכון. שאלה, כאילו, בוא נראה. אבל זה מי שיכול לשלם אותך למוות, מצד שני. אתה יכול גם לראות את ה... אבל זה גם יכול לשלם. אז למה אתה לא כל עושה מדיטציה? כי זה גם משעמם בסוף. אז אני אומר לך, מה עומד מאחורה? מי מחליט אם אתה תרצה עניין או אם אתה תרצה חוסר עניין? אני מסביר לך איזה נוסחה. יש נוסחה. יש ימים שאתה רוצה עניין, ויש ימים שאתה רוצה חוסר עניין. אז אני מסביר לך מה עומד מאחורה. אם אתה בראש שלך אומר מחויב שמשהו מסוים, יש לך שתי אפשרות עכשיו, או שאתה מוכן לשחרר אותו או שלא. אם אתה לא מוכן לשחרר אותו, אז אתה לא יכול להיות בהרמוניה. כן, אתה בעניין. ואם אתה לא בהרמוניה, אתה צריך עכשיו עניין. ואם אתה רוצה עניין, אתה צריך להתחיל להתאמץ. כי אם אתה אומר, אני לא מוכן להתאמץ, זה בעצם אומר, אני לא מספיק חושב שיש דברים מחויבים. תתרכז טוב, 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 תתרכז. להגיד, אני רוצה להתאמץ, פירושו הדבר מחויב עבורי. להגיד, אני לא רוצה להתאמץ, פירושו הדבר לא מחויב עבורי. זאת אומרת, מאמץ נובע מתפיסת המציאות, מתפיסת צורות כמחויבות. ככל שיש יותר צורות שהן מחויבות בעיניך, שמחויב שיהיה ככה, במילא יש לך יותר עניין. וככל שיש פחות דברים שמחויבים בעיניך, הכל אפשרי, יותר אפשרי, אז אתה בפחות עניין. כן. עכשיו, מצד שני, ככל שיש יותר דברים מחויבים, זה יותר מעניין, אבל זה יותר חוויית צמצום. זה יותר מעניין, יותר צמצום. וההפך של הדבר, זה אם אתה מנמיך את המחויבים, אז אתה בעצם מגיע למחויב הראשון של אני קיים, ואז גם הוא נעלם, ואז אתה באפס, ואז אתה ב-100% הרמוניה. או, שאתה משאיר את המחויב הראשון של אני קיים, אבל חוץ מזה אין לך שום מחויב, לא מחויב לשום דבר, ואז אתה גם חווה הרמוניה מאוד טובה. זאת אומרת, שאתה יכול ליהנות מלבהות בקיר, לא מתוך שזה, לא מתוך יצירת עניין, אלא בגלל שזה לא מעניין, לכן אתה יכול ליהנות, כי הלא מעניין הוא בעצם הורג לך את המוח, הורג לך את התנודתיות, ואם אתה מפסיק את התנודתיות, עכשיו יש לך פה צומת דרכים. אחד, להילחם בזה, להגיד אני רוצה עניין, אז אני אומר לך, תיצור נפרדות. שתיים, להגיד, אני לא רוצה עניין, ואז פשוט תיתן לזה להרוג אותך. אבל אם אתה לא מתעניין, ואתה לא מוכן שזה להרוג אותך, אז אתה סובל מהחוסר עניין. הבנתי. מה אמרת? הבנתי, זאת אומרת, אם יש לי דברים שאני מחויב, אני מחליט שהם כאילו מחויב, אז זה יוצר לי עניין. אבל זה גם יוצר לי חוסר הרמוניה. כי למה? כי אני... נפרד, נפרדות, כאילו אני מתמצם את עצמי. אבל תחדד את זה, לא, אבל תחדד את זה, ככל שאתה יותר מזדהה עם צורות, ככל שהצורות יותר מחויבות בעיניך, זאת אומרת, ככל שאתה מחויב שהצורה תהיה ככה ולא אחרת, ככה במילה זה יותר מעניין. באמת? כן. ואז יש את הצד השני. זאת אומרת, אני עד עכשיו הייתי, זאת אומרת, אם כאילו מדומה, אני כאילו מחייב את עצמי על משהו, זאת אומרת, ככל שזה יותר מחויב, יש לי יותר עניין, אני יותר כאילו מזדהה, רגשית, שכלית, הכל, מתאמץ. עכשיו, הצד השני, שאם יש משהו שהוא לא מעניין, כאילו okay. הוא לא מעניין, מה שאני סבלתי משם, לא שזה כאילו, שאני... שהיה משהו שזה לא מעניין, שזה כביכול הורג אותי, אולי זה משהו רק אני קיים, אבל אני סבלתי מזה. Okay. סבלתי מהתחושה הזאת. אז כאילו חייבתי שאני אסבול מהתחושה הזאת. אבל אם...
לא, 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 אתה סבלת מזה שהיה לך מחויב שאני אבטא את הפוטנציאל שלי, מחויב שידעו מי אני, מחויב שידעו מי אני, מחויב שאני אממש את עצמי, מחויב שאני אבטא את עצמי, מחויב שאני לא ייעלם, מחויב שאני אחיה. ואז אם אתה יושב כל היום מול הקיר, באיזה קונפליקט זה יוצר קונפליקטים? מול המחויבים. אם מחויב שאני אחיה, וככל שאני, ושאני אבטא את עצמי, תראה, אם אתה רוצה להיות יש, אז ממילא אתה, אם אתה רוצה להיות יש, אז ממילא ככל שאתה יותר בעניין, אתה יותר חווה את הישות שלך. כמו אתה צובט את עצמך, כן, מזכיר שאתה פה. עכשיו, אם אתה רוצה להיות אין, אז החוסר, עדיף לך ללכת לחוסר עניין. עכשיו, כשאתה מגיע לחוסר עניין, אתה סובל בגלל שהחוסר עניין הופך אותך לאין, הופך אותך לכלום, אין דינמיקה, אז לא יודעים שאתה פה. ילד בכיתה, לא יודעים שהוא פה, אין עניין. אבל אם הוא רוצה שכולם ידעו שהוא פה, כי הוא רוצה להיות קיים, כי הוא רוצה להיות יותר יש, אז הוא סובל מזה שאין עניין. כן, בואי ננסה להסביר את זה. זאת אומרת, שאם אני מגיע למשהו שזה משעמם אותי, כאילו שאין לי פה עניין, זאת אומרת, זה בגלל ו... רגע, הוא משעמם אותך כי אין עניין. מה זה עניין? אין תנודתיות רגשית או שכלית? כן, תנודתיות רגשית, כן. תבין, עניין פירושו תנודתיות רגשית או שכלית. תנודתיות רגשית שכלית. כן, ותנודתיות נוצרת כשיש קונפליקטים, קודם כל היא נוצרת כשיש שינוי. קודם, כדי שתהיה תנודתיות, קודם כל צריך להיות שינוי. ככל שיש יותר ישויות, ככה יש סיכוי שיגדל יותר לשינוי. הרי אם יש לך שניים או שלוש, יש עניין יותר בשלוש מאשר בשתיים. כי בשלוש יש יותר סיכוי לתנודתיות. ככל שיש יותר קונפליקטים, ככה יש גם יותר סיכוי לתנודתיות. אם הקונפליקטים יציבים, אין סיכוי לתנודתיות. אם הקונפליקטים משתנים, יש סיכוי יותר לתנודתיות. והתנודתיות היא שכלית ורגשית. כן. וככל שאתה מזדהה יותר עם הצדדים, תוך כדי תנועה, זה עוד יותר מעניין. הם מדרגים כאלה של עניין. וכמה אם מגיע הצד השני שכאילו אין לי עניין. כדי שאם אתה מבין את זה, אתה גם יכול לדעת איך ליצור עוד עניין. בוא נזדהה עם צד. בוא ניצור צד. תבין, כדוגמה, אתה יכול גם לשחק כן. עם העוצמות של העניין. אוקיי. ואם אני הולך לצד השני, כאילו ש... פחות הזדהות. פחות הזדהות. פחות צורות, פחות קונפליקטים. פחות כאילו אינטראקציה. משהו עם משהו. ואז... אתה יודע, אתה אומר שזה הכי הורמוני. אבל למה אני סבלתי? בגלל שאני... כי אני חשבתי על משהו אחר. כאילו שאני מבטל את עצמי. אני לא מבטל את עצמי. בגלל שהיית בקונפליקט מול החוויה שמושכת אותך להיות כלום. מה אתמול סיפרנו בסיפור? אתמול? שלשום, אתמול. הוא אמר, אני רואה הכל אטומים, ואני מפחד שאני אעלם. אתה אמרת לו, מה אתה מפחד להיעלם? אבל זה אותו סיפור אצלך. כי בן אדם שלא מפחד להיעלם, הוא לא יכול להשתעמם ממשהו. שימום, פירושו אני מרגיש שאני נעלם. אני מרגיש שאני הופך להיות דומם. לא, אז תחשוב על זה. תחשוב, תנתח את זה. אם משעמם לי. מה אתה מרגיש? אתה רוצה לעשות משהו? למה אתה רוצה לכל כך לעשות משהו? מה זה רוצה לעשות משהו? הוא רוצה לשנות. מה ההפך שלא רוצה לשנות? לא רוצה לשנות. אם אתה לא, למה אתה כל כך רוצה לשנות? למה דחוף לך? למה כל הזמן 24 שעות אדם רוצה לשנות? למה? ואיפה זה נובע? עכשיו אתה תראה משהו יותר לפעמים שאני אדמר לך. למה הוא רוצה לשנות? כי השינוי מראה שהוא פה. אם אתה תקום בבוקר ולא יהיה לך שום רצון, אתה פשוט חלק מהריות. הרצון הוא בעצם יוצר לך את החוויה של אני לא חלק מהמציאות, אני נפרד ממנה. כן. ואם אין לך שום רצון אחר, אתה כאילו... בחוויה שלך, אתה לא חווה שאתה פה. עכשיו, למה אתה לא רוצה להתאמץ? מצד אחד אתה רוצה שינוי, כי אתה רוצה להרגיש שאתה קיים. מצד שני, שינוי, יש לזה מאמץ. אז אני לא רוצה להתאמץ. אז נדפקתי בשני הצדדים, אתה מבין? זה מה שקרה, אתה מבין את הכוונה? כן, כי אם אני עושה שינוי, מה כאילו, מה יוצא עם השינוי? כי השינוי הזה יורד ו... כאילו, מה... לא, מעצם השינוי, מעצם השינוי. אתה רוצה את השינוי? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. השינוי נותן לך תחושה של חיים. נכון. יפה. אבל שינוי פירושו מאמץ. אני אשאל אותך שאלה. אם עכשיו נגיד, אתה קם בבוקר ומשנים לך את המציאות בכך שכל הזמן מחליפים לך את הסרט מול העיניים, זה מעניין. אבל אם אתה גם מזדהה עם הסרט, זה עוד יותר מעניין. עכשיו, אבל אם אתה מזדהה עם הסרט, אתה גם חווה מאמץ.
כי אז אתה כבר אומר, אני רוצה שיהיה את זה ולא יהיה את זה. זה כבר תחושות, תפילות. לא, אבל אז אתה גם מתאמץ יותר, אתה יותר בקונפליקטים. עכשיו, מה אתה מבין מזה? עכשיו, איפה, למה בעצם נוצר הסבל של החוסר עניין? מה זה אומר? מה אתה מבין? מה אתה מבין ממך, שכאילו אם יש חוסר עניין, זה כאילו, ש... כאילו שאני לא קיים. חוסר עניין, שאם הוא, שאני לא מממש, אין לי כאילו הזדהות, אני לא... אין לי ייחודיות. לא אין לי הזדהות, אין לי ייחודיות. אין לך ייחודיות. תתרכז רק, תסתכל, אתה רואה אותי? כן. עכשיו, אתה רואה פה כיסא. אתה רואה פה אותי, אתה מבדיל בחוויה. כן. דומם, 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 בן אדם. דומם, בן אדם. מה ההבדל תכלס? רק בשינויים. עכשיו, תאר לעצמך שאתה עכשיו יושב פה, ואתה בחוויה שלך פתאום הופך להיות חלק מהרהיטים בחדר. חשוב על זה. אתה עכשיו הולך ברחוב, מה אתה מרגיש שמה אתה? בן אדם. זאת אומרת, זה אדמה, זה עץ, ואני לא עץ, אני בן אדם. הוא אחד עם הכל, אני לא אחד עם הכל, אני נע, אני פועל, אני משנה, אני זה. אבל אם אתה מגיע לחוויה שאין לי שום רצון, אז אתה, אז אתה, אתה כבר לא בן אדם. אתה כבר סתם כמו גרגיר אבק שאף. עכשיו, אם אתה לא מוכן להיות גרגיר אבק שאף, אז אתה אומר, לא, לא, אני לא רוצה להסכים, אני רוצה לרצות לשנות, כי הרצון לשנות יוצר לי ממשות ייחודיות מול המציאות. כאילו, אם אתה רוצה להגיד למציאות, אם אתה מרגיש שאתה נעלם, תגיד, אתה אומר, אני מרגיש שאני נעלם, אני אומר, אוקיי, תתחיל, קום בבוקר, תבדוק מה קורה, תגיד, אני רוצה לשנות. על הפרינציפ, לא משנה מה, תבחר מה אתה רוצה לשנות. ככל שאתה שנה יותר, ככה אתה תרגיש יותר שאתה חי. כנס למשחק, כמו שנקרא. לא, לא כנס למשחק. הכוונה היא תמציא משחק. מה זאת אומרת תמציא משחק? פשוט תיקח דברים ופשוט תנסה. לא, תנסה לשנות אותם למרות שלא צריך לשנות אותם. כאילו תתחיל לשנות את מה שלא ביקשו לך. זה בדיוק בהפוך על הפוך. אני לא הבנתי איך עכשיו, כאילו משימום, זה כאילו, אתה תגיע להורמוניה כאילו טוטלית עם הסביבה. אני אומר כזה דבר, אני אומר, שאם אתה לא מוכן לשחרר עד הסוף, או כמעט עד הסוף, אתה לא יכול ליהנות מחוויות משעממות. אין אפשרות. אבל אם אתה תהיה מוכן לשחרר עד הסוף, אתה יכול ליהנות מחוויה של שעמום פי מיליון מחוויה של למה? כי העניין דורש ממך לחוות שאתה קיים. אין אפשרות, אין אפשרות להתענן במשהו בלי להיות, בלי לדעת שאתה קיים. בלי לדעת שהחושים, בלי לדעת משהו. אני כאילו בוא יותר הבנתי איך כאילו ליצור עניין, איך לכנן כאילו כאילו כאילו, כאילו לא הבנתי איך מחוסר עניין, אני בהורמוניה עם כאילו זה. איך עכשיו אני יוצא, כאילו, איך עכשיו אני עובד על חוסר עניין, סתם דוגמא. קודם כל, על ידי הבנת המנגנון. קודם כל, לא בהכרח, אתה לא חייב לעשות את זה, אתה לא בהכרח. רוב הזמן אני מתחזק את עצמי עם עניין. אבל שתהיה מודע לזה שלפעמים אתה מגיע לחווה של חוסר עניין, אתה לא מצליח ליצור עניין. מה אז? אז תתחיל לסבול מזה שאתה לא מוצא עניין? אז אני אומר לך, כשאתה לא מוצא עניין, פשוט לך, אתה יכול להתעקש שאני רוצה עניין, ובכוח למצוא עניין, אתה יכול להגיד, אני נעלם עכשיו. זאת אומרת, אתה יכול למשוך את עצמך להפך של העניין. הבנתי, בוא נגיד שזה משהו שזה כאילו... סתם לדוגמה... יש מחויבים שהם כל כך מחויבים והם לא מעניינים. יש נגיד דברים שמחויב לעשות והם לא מעניינים. Okay. אתה לא מצליח למצוא עניין. מה אתה עושה אז? אפשרות אחת להתעקש למצוא עניין. אפשרות שנייה לסבול מכך שזה לא מעניין. אפשרות שלישית להתענג על כך שזה לא מעניין, על ידי שאתה משחרר את הרצון להיות קיים. על ידי שאתה משחרר את הרצון, על ידי שאתה לוקח מחויב והופך אותו לאפשרי. מחויב לי שאני צריך לשנות המציאות, לא מחויב. מחויב לי שאני צריך לחיות לנצח, לא מחויב. מחויב לי שאני צריך להיות קיים, לא מחויב. מחויב לי שאני צריך להיות יותר טוב מישהו אחר, לא מחויב. אם, ואתה פשוט מתמסר, אתה אומר, ככה זה, אני שותק, לא אומר כלום, לא מביע דעתי, לא שואל שאלות, לא רוצה תשובות, לא יודע כלום, לא מבין כלום, כלום. התנתקות. משהו כזה, אבל ל-100% שלו. לא שההתנתקות ולמה אני לא יכול לרוץ. לא, למשוך לכיוון ההפוך. בואי ניתן דוגמה ספציפית. תן עבודה, תן דוגמה מהעבודה הכי משעממת למוות. בוא
מרגיש לי זה עבודה. אני רוצה להביא אותך לחוויה שאתה יכול לעשות עבודה ולהתרגש מכל תובנה שיוצאת לך מכל פעולה. אתה יכול לעשות עבודה ולהתרגש מכך שאתה כלום. בוא נגיד עכשיו, סתם דוגמא, נגיד יש עבודה, סוג של עבודה שאני לא אוהב, ועכשיו אני גם עושה אותה חינם, חייב לעשות חינם, בסדר? בלי כסף. למה? ככה. ככה, בסדר? יש לגבי איזה עבודה כרטיס כזה, זה שלא חינם, אבל אני... בסדר, עושה כמעט חינם, חצי חינם. לא, לא. איפה זה לא? אם הוא לא ישלם, אני לא אעבוד. כוונה, בוא נגיד עכשיו, את העבודה הסגנון הזה, זה חינם עכשיו. התנדבות, בסדר? וגם אני עושה אותה. אתה חייב לעשות אותה. חייב לעשות אותה. לא יבא, אמר, תעשה אותה, בסדר? תפסו אותך, קשרו אותך, תעשה אותה. ואתה, עכשיו יש לך שתי אפשרויות. יש שלוש. אחד, למצוא עניין. כן. מה יש בזה? למה זה ככה? איך זה קרה? הסיפורים. שתיים, לסבול, לקלל לזה שאתה עושה את זה. שלוש, ליהנות מזה שאתה עושה משהו לא מעניין. איך? על ידי שאתה הופך את עצמך לכלום. מתאים אתה אומר לעצמך, אני בן אדם... כשאתה הופך את עצמך לכלום, כוונה שאני אומר כלום, מה, אני הצופה שלה כאילו שם שקורה? לא, אתה אומר כלום. לא, לא, הצופה זה בעייתי מדי, אל תצפה. כן, לא, אני לפעמים יש כזה שאתה עושה פעולות ואתה פועל ו... לא, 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 אתה חוטף עצבים שחבל על הזמן, אתה אומר, אני מס לי מהסרט הזה, גם כצופה אתה נמאס לך ממנו. תבין, זה לא משנה, העניין הוא בצפייה. נכון שאם אתה מזדהה זה יותר מעניין, אבל גם סרט יכול לשעמם אותך גם כצופה. תראה, אם אני שם לך סרט מתח, כן. אתה מתעניין אם אתה מזדהה איתו. אבל אם אני שם לך מסך לבן, אתה יכול להגיד, טוב, אל תזדהה איתו, צפה בו. אבל לא רוצה לצפות בו, אני מעט לצפות בו, זה לא מעניין אותי. זאת אומרת, להגיד תהיה צופה, זה לא... לא איך, תופס. איך אתה בדיוק נעלם? נעלם פירושו מוכנות להסתכל על הדברים מנקודת מבט הפוכה. מהרגילה. כשאתה קם בבוקר, יש לך מחויבים, יש לך קונסטנטים, יש לך כאילו תפיסות מסוימות, זה כמו כאילו פרוססים שהם בדיפולטים, כאילו אתה מתעורר, לא דווקא מתעורר, גם כשאתה ישן, אבל בגלל שלך כאילו דיפולטים, שאתה רץ איתם, לדוגמה, אני שונה, אני לא דומם. יש לי בחירה חופשית. אני רוצה להצליח. אני רוצה להרגיש טוב ולא רע. גורלי תלוי בי. כל מה שמבטא את ישותך כמלך. מלך. אני רוצה שיהיה את מה שאני רוצה, יש לי בחירה, אני שולט, כולם ידעו שאני פה, אני רוצה לבטא את עצמי כמה שיותר, אני רוצה להיות כמה שיותר מקום, אני רוצה לתפוס כמה יותר זמן, אני רוצה לבטא את יכולותיי וכו' וכו'. עכשיו, אלה זה המחויבים שלך, שאיתם אתה פועל במשך היום. מה זה מתבטא בצורות כאלה ואחרות? אם אתה הופך את המחויבים האלה, אם הם נתקעים במסך לבן, הם מה זה סובלים? כי אתה בעצם סובל מקונפליקט, כי איפה אני יכול לבטא את זה שאני בוחר אם אין לי מה, אם אין לי אינטראקציה? איפה אני יכול לבטא את האישות שלי אם אין לי אינטראקציה? איפה אני יכול... איפה אתה יכול ממש לצורכי אותה? מה זה לממש? להפוך לממשי? כן. איפה אני יכול להיות יותר... סתם לדוגמה, זה ששאר. לא, אבל שים לב, לממש ולהפוך לממשי. אני רוצה להיות יותר ישנו. זאת אומרת, הקונפליקט של למות משיימום, הקונפליקט, הוא בגלל, הקונפליקט הוא בגלל שאתה רוצה להיות משהו. כן. אני לא רוצה להיות סתם, נמאס לי להיות סתם, רוצה לעשות משהו עם עצמי, חלה, זה לא כמה אני יכול לשבת פה, רוצה לעשות משהו. כן. למה אתה רוצה לעשות משהו? כזאת אומרת, אני רוצה להיות משהו. עכשיו, המחויבים האלה, הם אלה שנותנים לך את הדרייב כל יום לפעול. מדהים, אחזה תוכנה. תראה, לכאורה, לכאורה. נגיד, יכול להיות מצב שאתה מגיע, תראה, תכלס, בן אדם מגיע הביתה, הוא יושב, אחרי חצי דקה מחפש מה לעשות. עכשיו, למה אתה מחפש מה לעשות? אתה לא יכול סתם להסתכל על הקיר? למה אתה מחפש מה לעשות? מה יש לך? החתול בא, יושב, מסתכל... עד שמזיז אותו משהו, עכבר, לראות שהוא רעב, נכון, נכון, אבל אם לא, מסתכל. מה אתה מסתכל? מה יכול להסתכל? אולי הוא עושה מדיטציה. הוא לא מוצא עניין באטומים שזזים בתוך ה... אבל בעיקרון, בן אדם כל הזמן משנה, כל הזמן. למה? כי הוא לא רוצה, הוא לא רוצה להיעלם. זה סוג של פחד מוות. מה זה מוות? מוות זה חידלון. מה, אני לא אעשה יותר כלום? מוות. עכשיו, בן אדם מפחד למות, ואז זה מתלבש לו, ואני מפחד לא לעשות כלום. כי אם אני לא עושה כלום, אני ארגיש שאני מת. נכון, בכיתה הרבה יותר, נגיד, רואים לעמוד עם הפנים לזה,
זה הרבה יותר מדכא מאשר דברים אחרים. מעדיף לי שזרקו אותך החוצה ולא, זה למה, אתה אומר, פה אני דומם. מעדיף לו בחוץ, פחות יכול ללכת, ימין, השמאלה, משהו. אבל מה שאתה אומר פה, כאילו, אם אתה עושה את הצד השני, כאילו... אתה אומר, אם אתה משחרר את המחויבים האלה, אם אתה מוכן את הפרוססים האלה לחבות, להגיד, אין לי בחירה חופשית, אני כלום, אני לא, אין לי ישות עצמאית. אתה מבטל את עצמי. לא, ואתה מזדהה עם זה אבל, אבל אתה מזדהה עם זה, לא אתה צופה בזה. אתה פשוט מזדהה עם החוויה ההפוכה. זאת אומרת, אתה אומר, אני אפס, אני כלום, אני דומם, אני ללא בחירה, אני עבד, אני... כן, אז אתה בעיסוק... עכשיו, אם אתה לא מוכן לשחרר את המחויבים האלה, אז אתה מה זה שובל? מה, אני עבד? מה, תקעו אותי בעבודה הזאת? כן, אני עבד, אני עבד, וכל פעם שעולה לך קונפליקט, לא, אני לא, לא, אתה כן, אתה כן. לא, אני לא רוצה את זה, גם אם אתה לא רוצה את זה. אז כבר פה כבר... הפוך על הפוך. מה, שאם הוא מזה נהיה לי עניין פה, אם אני מחליט, כאילו... לא, אבל לך נהיה עניין בגלל הקונפליקט. כן. לא, אז אני אומר לך שבסוף זה גם לא יהיה קונפליקט בגלל. בסוף, תראה, אתה אומר, עצם הקונפליקט עצמו כבר הופך להיות מעניין. אני עכשיו נראה איך אני יכול ליהנות מזה שזה לא מעניין אותי. אני אומר לך שבסוף התהליך, אבל אתה עדיין מוצא עניין בקונפליקט. לך, בסוף התהליך יהיו לך שתי חוויות. תן לך אפשרות ליהנות מחוסר עניין, ותן לך אפשרות ליהנות מעניין. אני כרגע, כמו שהבנתי, אם אני עושה משהו שאין לי בו עניין, נכון? וזה הדבר היחיד שהוא תעודת ביטוח לכך שאף פעם לא ימאס לך מהחיים. בואי נקח לסתם. רגע, תקשיב טוב טוב, כי אני אמרתי לך פעם קודמת, אני מסביר את זה כמהלך. תראה, מה זה בדיוק אומר, צריך עוד להבין את זה, אבל אני אסביר אותם כמהלך. אני בפעם הקודמת אמרתי לך, שגם שמצאת שיטה להתעניין, גם זה בסוף ימאס לך. הבקאפ שלך, זה מה שהסברתי לך היום. אם אתה לא תדע ליהנות מחוסר עניין, אתה אין לך, זה שלימדתי אותך איך להתעניין, זה לא יחזיק לך. אני עכשיו, הבנתי, אם הכוון יודע איך להתעניין, זה לא יחזיק לה הרבה זמן, כי אני לא יודע איך ליהנות. בחוסר עניין. אתה צריך את האיזון שלך. אחרת, ואני אגיד לך יותר מזה, לפעמים באמצעות חוסר עניין, אתה צריך, זה משחק. אם אתה רק תלך לי על העניין, בסוף אתה... זה בסוף לא יעניין אותך, ואז אתה בכלל תהיה בשבוז, כי אתה כבר לא תוכל לייצר עוד עניין. זה מצב יותר גרוע, שעכשיו אתה עוד יכול לייצר עניין, ואם כבר לא תצליח לייצר עניין, יהיה לך עוד יותר חמורה. אבל אם יהיה לך את שני הצדדים, עכשיו, לנצח, אין לך, אף אחד לא יכול לעצור אותך משום. אני אקרא רוצה לעשות ספורט. כן. אין לי שום דבר שמעניין אותי חוץ מבוא נגיד שאני אעשה דיאטה, בסדר? עכשיו אני אקרא, כאן באתי, אין לי שום חשק לעשות את זה. עכשיו אני הולך עושה את זה. הולך. אחד, אני יכול להתבאס, להתרגז. נגיד, אני חייב, ויש לי דיאטה, אבל אני אומר, כאילו, בכוח. עושה את זה. ההתבאסות היא לא בגלל החייב. ההתבאסות היא בגלל החייב שאני נמצא בקונפליקט עם הלא רוצה. לא החייב. בעצם החייב זה לא יוצר רע. הרע נוצר מהקונפליקט שבין החייב ובין הלא רוצה. אז אני לא רוצה. זה לא משעמם אותי. לא, יש אמרת משהו שאני עושה שזה משעמם אותי, אבל זה שאני הולך, רוצה לעשות ספורט, זה לא משעמם אותי. זה כאילו מאמץ. מאמץ יוצר גם מאמץ לפעמים גם יוצר חוסר עניין לפעמים, אתה אומר, עזוב, זה כבר, לא, לא רוצה את זה, זה באמת, אוקיי, אבל בוא תמשיך, אוקיי. לא, כי יש שעמום, שעמם. אז מה, ספורט לא משעמם? לא הבנתי מאמץ. למה הבאת עכשיו את הספורט כדוגמה? כדוגמה למה? ספורט זה משהו שכאילו, אני לא רוצה, אני מבין שזה יעזור לי, אבל אני לא רוצה לעשות כזה מאמץ. אבל זה לא שעמום, זה מאמץ. אוקיי, מאמץ, אוקיי. אז אנחנו דיברנו על נושא שמעניין ולא מעניין, לא צריך להתאמץ או לא להתאמץ. כן, זהו, זה אני אומר שזה לא דוגמה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. חשבתי שכאילו, שזה כאילו, האם אני הולך זה משעמם, אבל זה לא משעמם, זה מאמץ, בגלל זה אני לא הולך, אז זה לא נכון בטח. זה יכול להיות מעניין ללכת אפילו, ללכת לראות, אבל זה צריך להתאמץ. כן. אז מה שהבנתי כאילו ש... בוא נגיד שאתה הולך על ההליכון, שאתה לא מתאמץ נגיד, לא, בוא נגיד שאתה עושה את זה פעולה שאתה לא מתאמץ, אבל היא מדכאת אותך כי היא לא מעניינת. סתם לדוגמה, לפעמים אין לי מה לעשות, אני שאני בבית ואין לי מה לעשות, אני פה, אני יודע. זו הבריחה שלי, סתם לא. אוקיי, אתה לא מסוגל לתחזק את זה כער. לא מסוגל להיות כאילו יותר מדי ער. למה? בוא נדבר על זה. עכשיו תראה עוד פעם, תבין משהו, יש שלוש, יש פשוט להיות מדוכא ולהירדם, יש לנסות למצוא עניין, פשוט... לעשות משהו. לא, רגע, לא, לדוגמה, אני אתן לך, לדוגמה, תסתכל על הבית,
תנסה לסדר אותו בצורה חדשה. כמה רהיטים יש בבית? 10 פריטים בסלון? עכשיו תחשוב כמה צורות אתה יכול לסדר את 10 פריטים האלה. 100, 200, 300. מה ההבדל בין הצורה לצורה הזאת? מה יותר טוב? ואולי נשב כך, אולי נשב כך, אבל גם אם נשב פה, אם היא פה, או רגע, ותתחיל לשלב פרמטרים, וזה טוב לזה, וזה טוב לזה. תתחיל לסדר משחק, ותיכנס לחוויות, וסיפורים, ועניינים, ותגיד, וואו, כל כך הרבה צורות כבר, אני כבר לא יודע כבר מה לעשות, כבר מעניין מדי. עכשיו, אפשרות נוספת זה פשוט ליהנות מחוסר עניין. תקשיב, בוא תנסה להבין את זה. זה מורכב, קשה לך להזדהות עם זה, אבל תנסה להבין. אתה אומר, למה לי עד שהצלחתי להתעניין? לא, לא, בסדר, אני גם רוצה להבין, לא מצליח. להבין, לא, בסדר. תסתכל. אני טוען שיש סבל שנוצר מחוסר עניין. אני עכשיו מנסה למשוך אותך לא למקום של איך להתעניין, כי זה הסברתי לך. אני מנסה למשוך אותך למקום היותר קשה של איך לא להתעניין. עכשיו, הקונפליקט נוצר מכך שאין תנודתיות, והאין תנודתיות גורמת לך לסוג של נרבים, כי הם מאיימים על הקיום שלך. מאיימים על הרצון להיות משהו ממשי שמבטא את עצמו, שחווה שהוא קיים. ככל שאתה עושה פחות דברים, ככה אתה פחות חווה שאתה קיים. עכשיו, אני אומר שאם אתה חווה שאתה עושה, נגיד את העבודה היא, מחייבים אותך לעשות אותה, אתה יכול ליהנות לא מכך שאתה מוצא עניין, אלא מכך שאתה מפסיק להתעניין במה שאתה עושה. כאילו לא אני מתעניין יותר במה שאני עושה, אלא אני גם לא מתעניין במה שאני עושה. אני לא מתעניין במה שאני מרגיש, אני לא מתעניין במה שאני חושב, אני לא מתעניין במה שאני יודע, כאילו תתחיל פחות להתעניין. בסדר, אבל אז זה כאילו יכול להוביל אותי למה שהיה לי תקופה מסוימת שכאילו... הוא מוות כזה, כן. לא, אבל היית בהרמוניה, היית בוואו, איזה טוב לי, איזה... כאילו, הלוואי כל היום להיות פה. זאת אומרת ש... אתה היית בקונפליקט, אתה היית בסוג של דיכאון. לא בגלל שבתוך הרמוניה, איזה עושר, איזה תחושה. אתה אומר כאילו... איזה ריגוש, הלוואי לחזור לשם. אתה אומר שהשימום, כאילו עוד הפעם, שהמקום הזה של השימום... אני אהיה בהורמון, אז למה שזה ישעמם אם זה כל כך טוב? לא, הוא משעמם פר הגדרה. כן. כן, שינוי. הבנתי. אבל הוא לא רע. אין כלום השיעור. זה מה שהסברתי לך, הוא משעמם, אבל הוא לא רע. הוא מהנה למרות שהוא משעמם. עוד פעם. ברגיל, מעניין יוצר הנאה, לא מעניין יוצר סבל. אני אומר שאתה יכול ליהנות מכך שאתה סובל דרך אגב. זאת אומרת, זה גם כן עוד מורכבות. אתה לוקח את הסבל, הסבל מדכא אותך. כן. אם אתה מוכן להיות מדוכא, אז אתה מתחיל ליהנות מהסבל. כן. אם אתה לא מוכן, תראה, הדיפולט שלך בבוקר, אני לא מוכן להיות מדוכא. זה הדיפולט. כנגזרת של אני לא מוכן להיות מדוכא, אז הסבל מדכא אותי, אני לא מוכן לסבול. החוסר עניין מדכא אותי, לא מוכן, לא מוכן חוסר עניין. אבל אם אתה משנה את הסוויץ', אני מוכן להיות מדוכא, אני רוצה להיות מדוכא, אני לא רוצה להיות קיים בכלל. אז כשבא לך סבל, אתה פשוט נתן לו להרוג אותך. אתה כאילו מישהו בא לדקור אותך, אתה אומר לו לדקור אותי. אתה מבין? כאילו הפוך. זאת אומרת, זה לא מה, אתה לא עזר הצידה, אתה אומר לו, רגע, רגע, תכוון יותר לישר. במובן שאם באה תחושה רעה שאומרת לך, אתה עבד, אין לך בחירה חופשית, אתה לא מתנגר, אומר, מה פתאום, מה פתאום? נכון, שחרר, נכון, אתה כאילו אומר, תני לי עוד אגרוף, אני רוצה למות, תני לי עוד אגרוף, רוצה למות. ובאמת, לא בקטע שלם, בקטע שאתה באמת, כאילו אומר, מי ירוג אותי? כאילו מחפש, אתה כאילו נותן לרע להרוג אותך, עכשיו, את מה הוא הורג? הוא לא הורג אותך, הוא הורג את הרצונות שלך, הוא הורג את השאיפות שלך. עכשיו, אם אתה הורג את השאיפות שלך, אתה מגיע לסוג של הרמוניה. אני חושב שאני חבר כזאת, כמו שאתה אומר, עם הבחורה הזאת, שמאוד סבלתי, ואז יום כדי נרמתי ידיים, כן. או איזו תקופה עליה ארוכה, הרמתי ידיים, לא מעניין אותי אם אני חי, אם אני... הרמתי ידיים, ויתרתי. ואיך שוויתרתי, היה לי מה זה טוב. זה היה ויתור, כאילו... זה כל בנאדם נגיד שרוצה להתאבד, והוא נגיד לא מצליח או משהו, ואז שנייה, בכמה דקות שאחרי, נגיד הוא יכול לחוות את האחי או אשר הכי גדול. למה? כי אם הוא כבר הסכים למות, זאת אומרת הוא כבר שחרר. אז הוא פתאום חוזר, אומר, לא אכפת לי כבר מה קורה, אני כאילו אין לי בעיה, זאת אומרת, תגיד, הוא היה בדיכאון או משהו, אמר, טוב, אני כבר מוכן למות, כאילו הוא חזר לפה בבית הקברות, כן, אם הייתי מוכן למות, אז מה, איך זה כל דבר, מה?
הוא כבר ש... כי אין לו קונפליקט, כי זה כבר לא משנה. זה משהו דומה לזה? עד שהוא נכנס, כן, דומה לזה, דומה ל... אבל מה קרה אצלך? מה קרה אצלך? שאחרי שהכל היה טוב, רגע, אבל רע לי, לא באמת טוב לי. לא, היה לי טוב, אני פחדתי. מרוב שהיה לי טוב, הייתי יושב בבית, התשבתי איזה שבוע, שבועיים, חשבתי שאני הולך להשתגע, מרוב שהיה לי טוב. לא עשיתי כלום, היה לי טוב. נכנסתי ללחץ, מרוב שטוב לי. אני אומר לך, נכנסתי ללחץ. ואז התחלתי כאילו... למה? לתקשר עם העולם. למה? למה נכנסת ללחץ? כי אמרת, רגע, משהו פה לא בסדר. אני לא עושה כלום. לא קורה כלום. אז אני רוצה את החוויה הזאת, זה סוג של קונטרסט. כי אתה היית מחויב שתשיג את הבחורה, היא איננה, ואז שחררת את המחויב הזה, ואז אמרת, רגע, אם היא לא מחויבת, אז כבר שום דבר לא מחויב. אז קורא לו, אכפת לי, יש, אין, אבל לא, לא, לא במובן הרע, לא במובן, לא, לא. אמרת שאני מדוכא, היא עזבה אותי, לא, אני כבר לא אכפת לי, זה יהיה, זה לא יהיה, אם שחררתי את זה, שחררתי, יפה, אבל מה שקרה אצלך זה שלא שחררת עד הסוף. אתה אמרת, רגע, אבל אני צריך לחיות, אבל אני צריך לעבוד, אבל אני צריך להתקדם, אבל אני צריך להתפתח. מה הבאת המחויבים? המחויבים דפקו לך את החוויה של ההרמוניה. אז למזלך הגרוע, גם לא לך אמביציה, שאמרת, רגע, אז מה? עכשיו אני אתחיל להתאמץ, אבל אין לי אמביציה ליצור עניין, כי המחויב הקודם דפק אותי. זאת אומרת שפה שני קצוות. קצה אחד, אם היית שומע ממני, אם היית, אז יכולת להמשוך את זה לכיוון ההפוך. לא, אתה לא היית אז אתה. לא, אני יודע שמה הייתי אז. אני רק אומר, יכולת למשוך את זה לכיוון ההפוך, לכיוון של נכון, זהו. כל פעם שבא אליך המחשבה ואומרת, רגע, אבל איך תתקדם בחיים, רגע. אתה אומר, לא, לא צריך, רגע, אבל לא צריך, אין הבדל בין השניים, לא, לא, אין הבדל, אין הבדל, מה, אין הבדל. אבל אתה, באו אליך מחויבים, באו אליך מחשבות שאומרות, זה מחויב ש, ובמקום לשחרר גם אותם, אתה הזדהית איתם, ואז יצא לך קונפליקט עם האין הבדל שלך. זאת אומרת, חוויית האחדות שלך, דפקה לך את השאיפות הנפרדות שלך, ואז אתה נכנסת ללחץ מהאחדות בגלל שיש לך שאיפות של נפרדות. אתה מבין? ואז אמרת, בוא נחזור לנפרדות, ואז נכנסת לדיכאון. ואני הייתי פסיבי. ואז נכנסת לסוג של דאון כזה, טוב, תראה, לחזור לנפרדות אני לא רוצה. אומץ ללכת לאחדות עד הסוף אני גם לא רוצה. אז אני תקוע באמצע. אבל אני טוען שבוא תסביר לי מה הבנת, בוא ניקח דוגמה ספציפית, נגיד לדוגמה, שנותנים לך לעשות עבודה שאתה חייב לעשות אותה והיא לא מעניינת אותך בכלל. הנה דוגמה, נותנים לעבודה שאני צריך לעשות אותה, אין לי ברירה, כאילו כביכול מחויב ואני לא מרוצה מאוד מזה. אוקיי. אז כאילו זה פוגע לי ברצונות שלי, דוגמה בתחושה שלי, נגיד כאילו אני שולט, אני קובע, אני עושה, ואז אני מתחיל כאילו לתת, אתה לא שולט, זה לא חשוב, מה שאתה עושה, כאילו הוא מתחיל כאילו לבטל. מה יקפוץ לך כהתמרדות? מה פתאום? מה פתאום? כן, ככה, אז אין לך מה לעשות. איך אתה מדבר? מה לא אכפת לך? יבואו שחלים, יבואו להתמודד מולך, שחלים של נפרדות. אבל יבואו לך, כל המחויבים שלך יקפצו החוצה. יגידו לך מה אתה אפס, אין לך דעה, כן, אתה אפס. כל המחויבים שלך יקפצו החוצה, תבין, כל המחויבים, מה פתאום? אבל ככה, מה פתאום? כאילו כל המחשבות, כל תפיסות הנפרדות המחויבות יקפצו לך. עכשיו הבנתי. מה? עכשיו תפס איתה. מה הבנת? עכשיו זה מה אם אני כבר עושה עבודה, כאילו שאני לא רוצה, אני אומר שהייתי כאילו יותר צעיר. לא היה מתאים לי, הייתי בורח, או לא הייתי מתאים לי, הייתי שובר, לא משנה, בסדר? אז עכשיו שבא משהו שאני לא רוצה לעשות, ואני צריך לעשות, מה שבא לי אותו, מה שבא כאילו, מה שבא מולי, שמונע ממני לעשות, דוגמה, חוסר חשק, דוגמה, אין לך חשק, זה לא משנה אם אין לך חשק. זאת אומרת, כאילו, אתה אפס? כן, אתה אפס. אתה יכול לעבוד בלי חשק. אתה לא גבר, אתה לא גבר. אני שואל אותך בכלל. אתה סמרטוט, כן, אתה סמרטוט. כאילו... תקצין אפילו, לא סמרטוט, יותר גבר. יאללה, זאת אומרת, כאילו, מי אתה? לא יודע. כאילו, לא כאילו משתף פעולה, לא לוקח את זה ומפה עושה מזה עוד איזה משהו. כאילו, מנטרל. כאילו, אתה עושה פוס. לוקח את המחויבים, הופך אותם לאפשריים. כן. בוא נדלוק את זה. ואז יש לך תעודה, ואז אתה מסודר בכל הזה. כן, אבל אתה צריך להצליח בו. עכשיו מצד שני, אם אתה תצליח לעשות את זה ותהנה מזה,
אתה כבר יכול להיכנס לדיכאון וכך שיש דברים מעניינים. אתה אומר, עזוב אותי, עזוב אותי, אני רוצה שזה לא יהיה מעניין, אני רוצה לנוח, תן לי את הרוגע, תן לי את ההרמוניה. עכשיו, אני אומר לך, נגיד אצלי לדוגמה. אתה אומר כאילו שהמשעמם בסופו של דבר זורק לי את כל ה... את כל הבאגים האלה, כאילו את כל ה... אתה לא שווה, מה אתה עושה, זה כאילו... לא, זה בגלל הקונפליקטים. כן, כאילו, הקונפליקטים, אתה צריך לעשות משהו, אתה צריך ליצור עניין. אתה צריך לבטא את עצמך, מרמש את עצמך. אני מדוכא להיות בבית לבד, דרך אגב, אני לא רוצה להיות בבית לבד. אני צריך זוגיות. אני לא רוצה להיות בודד. מה, אני אסתכל, אני אמור. בלי ילדים, מה, אני סתם חי. כן, כן, זה המחשב אותו. שהחיים משעממים לי, אני חייב להתחתן, החיים משעממים לך להכיר מישהי. למה עד המוות שב על הכיסא תמות? מה אתה לחוץ? לא, לא, אני מרגיש שאני צריך לעשות, למה, איפה שאתה? לא, אבל אני רוצה להיות משהו, אני לא יכול להיות סתם. אז כן, כלומר, אני לא רוצה להיות כלום, לא רוצה בחורה. בסדר, כן, אני רוצה להיות ככה. אין, אתה אפס, כאילו... תחוף את זה לכיסא. מה שנקרא, כאילו... תחוף את זה כל... כן! כן, הפוך על הפוך. כל מחויב שקופץ, תן לו היפוך. כאילו, כל מחשבה שבאה אליך אומרת לך, רע לי, למה? כי אני לא מבטא את עצמי. אני חייב לבטא את עצמי? לא, יפה. אז אני מושך את עצמי, אני לא מבטא. קשה לך? כן, שיהיה קשה. רגע, אז מה אם קשה לך? לא, תבין שזה מחויבים. כן. קשה לי, מלובה שם מחשבה כן. מחויב שיהיה לי כאן. נכון. למה מחויב שיהיה לי כאן? למה? לא מחויב. עבור, אתה יודע מה יכול לקרות פה? נו. אתה משתחרר מכל כך הרבה חרה. יאנו, מכל כך כאילו כבלים כאלה, שמנהלים אותך. כי אם אתה אומר, כפה כאילו אתה... זה במקום לעשות היפוך כאילו שכלי, סתם לדוגמה, קשה לך, נו, אז מה? כאילו, מה, אתה חייב שכאילו, נסביר את זה יותר טוב. דוגמה, עד היום הייתי אומר, קשה לי, קשה לי, אני לא עושה. זאת אומרת, חייבתי. עכשיו, רגע, לפעמים אני עושה דברים שהם קשים, ואני מזיע, ואני עושה. זאת אומרת, זה לא העניין של הקשה לא קשה, זה העניין אם אני, כאילו, עוד משהו. לא, עניין שעד כמה אתה סובל מכך שלא תעשה את זה. כן. אבל אני הוספתי לך משהו חדש, אתה גם יכול ליהנות מכך שזה קשה. בסדר, סובל. ליהנות מכך שזה משפיל אותך. ואז מה קורה? אתה הופך את זה חופשי. כאילו, אתה יכול... יש רצי יותר גדול. יש אנשים שמאיימים עליהם שאולי הם יהיו נגיד נכים, אולי תיקן נתונת דרכים, אולי הם נכים. אבל מצד שני, יש אנשים שרוצים להיות נכים. נכון. למה? כי אם אתה נכה, יש לך פחות בחירה, יש לך פחות אפשרויות, פחות כאב ראש, פחות התלבטויות, יש לך הרבה יותר אילוצים. ואם אתה, עכשיו, אם אתה אומר, מה פתאום שאני רוצה אילוצים כאלה? אני רוצה רק לא אילוץ, רק חופש. אוקיי, אז לא יבוא לכם תהיה נכה, כי תהיה נכה יהיה לך יותר אילוצים, יותר פחות בחירה. אבל אם אתה אומר, אני לא רוצה את הבחירה הזאת, קח לי אותה, לא רוצה בחירה, לא רוצה התלבטויות, לא רוצה דינמיקה, תן לי להיות כמו עציץ, עזוב אותי בשקט, אז בעצם כשאתה הופך להיות צמח, אתה בכלל מסתדרת. ואז אף אחד לא מאיים עליך, ואז אף אחד לא יכול לאיים עליך שתהיה צמח נגיד, שתהיה משותק. עד רבה, אם תהיה משותק, יש לך פחות אופציות, פחות אופציות, פחות קונפליקטים, פחות התלבטויות, פחות ספקות, פחות דילמות. אבל אתה תמות משעמום, מה זה לימות משעמום? מה קרה? מה, אי אפשר סתם להגיד, אי אפשר להיות בכלום? מה, אתה חייב להיות משהו? מה קרה? אוקיי, זה כמובן. אבל מצד שני זה דופק לך את ההפך. כי עכשיו אתה מעניין, אתה אומר, כן, אבל אני רוצה להיות שם. אז עכשיו אני יודע כאילו פה בשעמום, וכמובן אני יודע פה ליצור עניין, בסדר? אני יודע כאילו להתענג מהשעמום. כשתחווה את זה יותר, אתה תדע יותר. כן. כי אין לך המון התנגדויות, אבל אתה יודע. בסדר, צריך עבודה. כאילו, נסתכל. דרך אגב, עכשיו אני אביא לך היפוך על היפוך. אם השעמום הורס לך את המימוש העצמי, זאת אומרת שאיך יוצרים עניין, על ידי מימוש עצמי, על ידי ביטוי עצמי. זאת אומרת, זה לא מעניין אותי. האפשרות אחת להגיד, אוקיי, אז אל תבטא את עצמך. האפשרות שנייה להגיד, לא, לא, תבטא את עצמך, תמציא משהו, תביא משהו, תוציא מתוכך משהו שיחדש פה משהו. זאת אומרת, מה אני יכול? לא, לא, אתה תוציא, תביא משהו, כאילו תוציא מעצמך משהו. אז עכשיו יש שתי כיוונים של משחק. תגיד משהו, תזדהה עם משהו. דוגמה, נגיד את המשפשף, נגיד את הרצפה. תזדהה עם אחד מהצדדים. מי אתה רוצה להזדהות? עם הצד שמשפשף, עם הצד... תדמיין, פעם... תזדהה. אז לא, אני לא... או שאל תזדהה, או ש... אתה מבין? או שתמחוק את עצמך, בקיצור. תערוג את עצמך, או שתחיה את עצמך. נכון, אבל זה אותו מנגנון.
או שתממש את עצמך יותר, או שתוותר על הראש, או שפשוט פחות תרצה לממש את עצמך. אז אתה צריך עכשיו בעלך. כאילו, אתה יכול לשחק לפה, אתה יכול לשחק לפה. נכון, נכון, נכון. ואז... מה אתה אומר? עכשיו אני אלמד אותך עוד משהו בנושא הזה, תראה. כל עניין בקצה שלו הופך להיות חוסר עניין. מה הכוונה? כל תהליך מעניין... נגמר. לא, הוא נגמר בקצה שלו. כל תהליך שכלי, אם אתה תעמיק בו ותעמיק בו ותעמיק בו ותעמיק בו ותעמיק בו, יהיה יותר מעניין, יותר מעניין, יותר מעניין, יותר מעניין, יותר מעניין, עד שפאק לא מעניין. למה לא מעניין? כי בסוף הגעת לאחד. אז באחד, אני מסביר גם למה. כי בסוף הגעת לאחד, בסוף חזרת לכל שאחד, אם הכל אחד, זה לא מעניין. עכשיו, העניין נמצא בריחוק מהאחד. כן. עכשיו, אבל בריחוק מסוים. כן, אם אתה עובר, כאילו, זאת אומרת, אם אתה עובר איזשהו סף מסוים, אתה כאילו זה... אתה עושה היפוך. לכן, אני לדוגמה נגיד, כדי להתאמן בדברים, אני משתדל לא להתעמק בהם יותר מדי. והפוך על הפוך. כדי להתעניין בדברים, אני משתדל לא להתעמק בהם. כי אם אני אתעמק בהם, אני טיק טק בגעתי לסוף וזה לא עניין אותי. אתה פורט את זה מהר. לא, אבל אני פורט את זה בכסף קטן מהר. כן. לך אני אומר, לא, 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 אני מתחרט. אני כאילו, לא, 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 לא. בוא נחכה שעה בין פריטה לפריטה כדי לא להגיע לסוף. אז גם זה יוצא הפוך. אם אתה אומר, אם אתה כאילו בשימום, חוסר עניין, חוסר עניין, חוסר עניין, בקצה שלו זה עניין. עוד פעם, עוד פעם. הצד השני. לא בקצה שלו, לא, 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 תתרכז. לא, כאילו... רגע, בוא, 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 תראה, תראה. עכשיו עוד פעם, מצד שני, מה שמעניין אותי, זה שבסוף יש חוסר עניין. עוד פעם, אני שואף, מה אמרתי לך על רבי נחמן? מצד אחד, הוא אומר, הייתי בארץ ישראל. מצד שני, אני הולך לארץ ישראל. כל מה שמעניין, זה שבסוף מגיעים לחוויה של החוסר עניין. אבל מצד שני, כדי שזה ימשיך לעניין אותי, אז אני לא מגיע לשם מהר מדי כדי שאני אוכל להמשיך להתעניין. בקיצור, אתה מכיר את עצמך כל הזמן כאילו חדש. לא, הורג את עצמי, עוד פעם. אתה הורג את עצמך, אבל מכיר את עצמך. לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. מה מעניין בחיים האלה? תכלס, מה מעניין פה? אז אני אגיד לך מה מעניין פה. יש חוויה שהיא מאוד טובה, הכי טובה, שהיא חוויה של להיות אלוהים, להיות שלם, להיות אלוהים, להיות מושלם. זה החוויה הכי טובה שיש. עכשיו, אתה יודע מה מעניין פה בחיים? החוויה הזאת. עכשיו, איך החוויה הזאת קשורה? כי אני אומר לך שכל התהליכים בעולם מובילים אליה. כל תהליך בעולם שתיקח, כל שכל, כל משהו, ותתבונן למה זה ככה, למה זה ככה, מה זה אומר, מה המשמעות, בסוף תגיע לחוויה שאתה אלוהים. לא משנה איזה תהליך תיקח, אם אתה תחקור ותחקור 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 ותחקור, בסוף הגעת לשתי אלוהים. זאת אומרת, העניין נוצר מכך שמשתקפת, מכך שחוויית האלוהים משתקפת אליך. אני כרגע אומר לך את זה כתיאורטי, אבל אתה גם כתיאורטי תבין את זה. יש חוויית אלוהות שמשתקפת אליך דרך תתי תהליכים. עכשיו, אם אתה תלך אליה מהר מדי, אתה תקבל אותה שהיא מושלמת, אבל אם אתה רוצה לחוות אותה הרבה פעמים, אז תיסע יותר לאט. יש הר, תראה, אני נוסע בדרך כדי לראות את ההר. יש הר מאוד יפה. אבל אני נוסע בדרך רק כדי לראות את ההר. אבל אני נוסע לאט כדי לא להגיע להר מהר מדי. אתה מבין את הרעיון? אני הבנתי את ההר. בסדר, בסדר. עכשיו אני אגיד לך איך זה משתקף בעוד דבר. אם יש לך בחיים משהו שלא מעניין אותך, אם אתה שואל למה אני רוצה אותו, זה פתאום הופך ליותר מעניין. אבל אם אתה תשאל, ואם תשאל עוד פעם למה אני רוצה את זה, זה הופך להיות עוד יותר מעניין. אבל אם אתה תחקור למה, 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 פנימה, בסוף אתה תגיע לאחד, זה לא מעניין. ורצים לב, אם אתה הולך למה, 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 מעניין יותר. אם אתה הולך למה, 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 בסוף שווה. אז אם זה, אז זה כבר לא מעניין. שים לב שאותו תהליך, אם אתה מעמיק עם השכל זה מעניין, אם אתה מעמיק עם השכל לשואל להתחלה זה לא מעניין. את אותו תניח שכלי, תביא לזה מחק אתה עושה אותו. אז אתה שם לב לזה? כן, כן, כן. מה אתה אומר? כמו שאמרת עכשיו. אם אתה שים לב לגביך, אני כאילו מנסה שתבין לגביך תהליכים,
אם אתה שואל יותר מדי, אם אתה נגיד אומר למה זה ככה, וואלה זה מעניין. אינשאל, אם אתה שואל יותר מדי למה זה ככה, אתה בסוף תגיע שזה אחד, ואז זה לא מעניין, שזה לא. שמצד מסוים זה גם טוב. אם אני רוצה לנוח, אם העניין מלחיץ אותי, ואני רוצה לברוח ממנו, רגע, למה, למה, למה? צ'ק, לא, וואלה, נח. אתה כאילו לימדת איתך פה עוד שיטה, שאתה גם מתוך העניין, יכול לצאת החוצה על העין עניין. אופם, על ידי שתשאל למה, אתה תיצור עניין. על ידי שתשאל למה יותר מדי פעמים, אתה תיצור חוסר עניין. זה הרעיון. ראיתי אם אתה תלך למוחלט, למה באופן מוחלט? אחד. אין דוגמה כאילו לחיים שלי. דוגמה, אני הולך לעבוד, למה? כי אני רוצה כסף כדי לקנות דברים יותרים וכל זה. ואם יש עוד יותר... תעצור. אוקיי, ואז זה מעניין. ואז זה מעניין, לא. לא, ומה אני רוצה לקנות בו, ולמה אני רוצה כסף? זהו. אז אחרי שאני אומר לקנות, לקנות. אבל עכשיו אני אומר, יופי, אני אקנה את זה, אני אקנה את זה, שהם שכירות, אני חייב, אני אעשה. אבל אם אני כאילו אכנס יותר מדי, אני אומר, נו, ואז מה? לא, שנייה. לא, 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 אל תלכי לבאז מה. לא. לא, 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 לפני הבאז מה, רגע, לפני הבאז מה. אני עובד כי אני רוצה כסף וזה. אתה רוצה להפוך את זה ליותר מעניין? ומה אני הולך לעשות עם הכסף? את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. עכשיו זה עוד יותר מעניין לעבוד. ומה אחר כך? רגע, רגע, ומה אני אעשה עם זה? ואז את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. אבל אם אתה תלך יותר מדי רחוק עם הלמה הזה, אתה בסוף תגיד עזוב, אני גם לא רוצה את הכסף. כן, זה כמו עם הדייג, עם החכה. רגע, אבל אני אומר שתשים לב שאם אתה תשאל למה, עוד שני מדרגים, זה יהפוך ליותר מעניין. השאלה אם אתה תיכנס לעומק או לרוחב. אם אתה תשאל מה אני אעשה עם הכסף, ותיתן תשובה רוחבית, זה יהיה יותר מעניין. עם הכסף אני אקנה אוטו. ומה אני אעשה עם האוטו? בחורה, נו. זה באמת כל כך מעניין. אבל אם אתה תלך לעומק, רגע, ומה זה נתן לי בסוף? ומה זה נתן לי ריגושים? אם תלך לעומק, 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 אין משמעות. אז מה שאתה אומר לך, הבנתי, אם אני כאילו אפתח את זה לרוחב, יהיה לזה עניין. כי יצרת נפרדות לרוחב. כי יצרת המון צורות שמשנות... לקחת צורה של לנקות את הקיר, ומסת עליה מסה של משמעות באמצעות הצורות שתלויות בה. אומרת, לקחת צורה של פעולה ודחפת עליה משמעות של כל מה שאתה הולך להשיג באמצעות הפעולה. משמעות רחבה, כסף, רכב, מחורה, טיול, לשם. רגע, רגע. ולאיפה אני אסע עם הרכב? ואיך תהיה הנסיעה עם הרכב? ומה אני אעשה ברכב? ומה יקרה עם הרכב? וכמה יהיה לי טוב עם הרכב? תפתח. אני אסע עם הרכב לשם, ומה אני אעשה שם? אמרנו, זה... אז בכלל, תראה מה זה, זה לא סתם, זה סיפור רציני. אבל אם אתה הולך לעומק, על מה זה ייתן לי, אז... בכל זאת חזרה בהיפוך. בדיוק. וזה לא בהכרח רע. כי אתה צריך לדעת גם לסגור מעגל. היפוך, זה כלום. השאלה, אבל אם אני כאילו... רגע, אתה יודע לסגור מעגל, נכון, מה זה ייתן לי כלום? רגע, אז אם זה לא ייתן לי כלום, אז למה אני עושה? כי אני כלום. הרמוניה, עכשיו מסיבות. סוג של לופ כזה. למה? אני כלום, ואז אתה... כן, אתה כלום, שתוק, אתה ממשיך לנוע מעצמו. אתה מבין את זה? מה אתה אומר? צריך לבדוק את זה חי. אה? בסדר, מה אתה אומר על החשיבה? אני שמיד. בסדר, אתה עושה מיוט בצד. לא, אני עושה שקט. כן. מה אתה אומר? לא משנה, שתם את זה כבר, מה אתה אומר? לא, אבל חזר לבוא. זה סוג מסוים של מהלך. עכשיו, אני שאמרתי לך קודם, אם אתה תאחז רק באיך ליצור עניין, אתה בסוף תלחץ ונגיד, אבל זה לא מעניין אותי העניין הזה. אתה צריך לדעת להשלים אותו גם עם העין עניין. אתה יש לי שתי קצוות. יש לי כאילו המגרש משחקים שלי יותר גדול עכשיו. נכון. זאת אומרת, יש את העניין, ויש את החוסר עניין, שיוצר כאילו הרמוניה, וזה יוצר... הרמוניה רק אם אתה מתמסר אליו. מתמסר, כאילו אם אני מצליח... אם אתה בקונפליקט, הוא צריך לסבל. כן, אבל זה בקונפליקט, אני חושב כאילו של להגיד לזה שזה עניין. בסדר, כן. לא, אם אתה נהנה מהקונפליקט, סבבה. עכשיו, אתה תשים לב לעוד דבר, שלפי מה שהסברתי לך, עכשיו אתה יכול להבין הרבה דברים. נגיד לדוגמה, נגיד שבחורה אומרת, אתה לא מעניין אותי, או תעניין אותי, אתה יודע איך עובד המנגנון. למה לא מעניין? כי אין קונפליקט לפעמים.
זאת אומרת, אתה אומר, אם אני אצור את הקונפליקט, וזה עכשיו מסביר לי למה זוגות שהם כל הזמן רבים, הם כאילו מתאהבים יותר. אם רק רבים, לא, לא, אבל תבין גם את השכל, כי אם הם רק רבים, מצד אחד זה לא. אם הם רבים זה יוצר עניין. אבל אם הם יותר מדי רבים, זה כבר גורם לכל אחת מהישויות להפוך להיות כלום. והם לא רוצים את העניין כדי להיות כלום, רוצים את העניין כדי להיות יש. הם רוצים עניין כדי להתאהב יותר, לא כדי להיות כלום. אם הם רבים יותר מדי, זה האגו של שניהם צונח, ואז הם לא רוצים את זה. אבל אם הם רבים ומשלימים, אז האגו שלהם עוד יותר רץ למעלה. וואלה, אני מאוהב. אז הם עוד יותר רוצים את זה. יפה. מה זה לעשות לברורת טיזינג, נגיד? איך זה עובד? הכל עובד על אותו מנגנון. נגיד, דוגמה, בחורה לא רוצה אותך, אז תעשה לה טיזינג. נגיד איך תעשה טיזינג, עוד פעם, למה היא לא רוצה אותך? אם אתה, היא לא רוצה אותך כי אתה, תשתנה. אבל אם היא לא רוצה אותך כי אתה לא מאתגר אותה, נגיד, כן. אז תעצר מול הקונפליקט, לא רוצה אותך. אה? וואלה, מעניין. למה? כי היא רוצה להרגיש שהיא שווה משהו. ואם אתה בהרמוניה איתה, אז מצד אחד, אתה משתחווה לה, היא מלך, אבל מצד שני היא לא מרגישה שהיא מלך, כי לא אמרת לה קודם, את לא מלך. אז היא צריכה שתיצור מול הקונפליקט, כדי שאחר כך שתגיד לה כן, אז היא תרגיש כן, אבל אם אתה תגיד לה יותר מדי כן, אז היא עוד פעם לא נהנית מהכן, לכן אתה צריך מדי פעם להגיד לא, כדי שתגיד כן, שזה משהו. מצד שני, אם אתה תגיד יותר מדי לא, היא תרגיש שהיא נמוכה, היא תרגיש שאתה אין עניין. למה בכל יכול להגיד אין עניין? יכול להגיד אין עניין כי הוא מסכים איתי מדי, ויכול להגיד אין עניין כי הוא לא מסכים איתי מדי. יש לי גם סירה לזה עכשיו, אבל הדבר הזה פתר לי כל כך הרבה דברים. הרי אני הייתי תמיד כאילו טוטלי, כאילו מה הכוונה? כן, לא. לא יוצר יותר מדי, כאילו נקי מדי אפשר לקרוא לזה. אין יותר, אין אפשרות. כן, עכשיו, נצאנו מה... איקס. איקס. היה אומר לי, משחק את המשחק, קשקרת יושב, 10 בחורות. אבל זה לא מעניין אותי. יש לך עוד, מדברות וקשקשות, אני מקווה סחרחורות. כאילו, אני אומר, על מה אתם מדברות? ההוא. ואז אני כאילו משעמם. אני כאילו משעמם, למה? כי אני לא יוצא עניין בקשקוש, לא משנה. כי אתה גורם להרגיש לידך כמו מתה. כן, כאילו, אני אומר את זה, ואז אני עושה, אתה יודע, כמו שהוא אומר, פורט מהר, היא באה עם איזושהי בעיה, דילמה, היא אמרה ככה, מדהים, אתה לא מתאים לך, לא רוצה, תזיר לך. בצד שנייה יכולה להיות בחורה שתרצה אותך בדיוק בגלל שאתה פורט מהר. בסדר. היא תגיד, מה, עזוב, לא, כן לא, וואלה, אני רוצה אותו. בסדר, אני מתאים לך, בסדר. אבל תשים לב שזה אותו מהלך. כי אישה, נגיד, או גבר, יכול להתייחס לאישה, בשני מהלכים. נגיד מהצד ההפוך, נגיד אישה יכולה להגיד, תראה, הוא, אני לא רוצה אותו. למה? כי הוא לא מעניין אותי. עכשיו, לא מעניין אותי יכול להיות בשתי סיבות. או לא מעניין אותי במובן שהוא מסכים איתי, ואז אני לא מרגישה לנו כלום, או של הוא יותר מדי לא מסכים איתי, ואז אם הוא יותר מדי לא מסכים איתי, אני חווה שאני הופכת להיות כלום, ואז הוא לא מעניין אותי, כי אני בעצם רוצה לחשוב שאני משהו, ויש לי כל כך הרבה קונפליקט איתו שאני מרגישה שאני כלום. אתה מבין? זה נקרא לא מעניין. עכשיו, בחורה אומרת, הוא מעניין אותי, יכול להיות משתי סיבות. מה זה מעניין? גורם לי להרגיש שאני קיימת. נכון. יכול להיות שהוא מקלל אותה אפילו, אבל הוא מעניין אותה, כי היא מרגישה משהו, היא מרגישה שהיא פה. איקס, שאמרנו על זה, אומן, וחבל לך, כאילו, ברמותיו. אבל אם הוא היה מבין את זה, הוא היה עוד יותר אומן, כי הוא יודע בדיוק איך זה עובד, יש נוסחה. אינטואיטיבית. אז אני מסביר לך, שאם אתה מבין איך המנגנון עובד, אתה יכול ליצור יותר עניין, אתה יכול לשחק עם זה שאתה רוצה, אתה יכול ליצור הזדהות, להוריד הזדהות, ליצור נפרדות, יש ברמת מילים. המילה הזאת ייצור יותר עניין, המילה הזאת זה פחות עניין. אז מה שקרה, זה אותו דבר, אני יכול לעשות את זה אליי. פנימית עם החיים, כאילו. נכון, אוקיי. יש עניין, כאילו, עניין ליצור. או הם נגדי מדי, אין לי עניין, למה בן אדם מתאבד? כי החיים לא מעניינים אותי, מה הם מעניינים? כי הם יותר מעניין נגדי. ויכול להגיד, ויכול להיות מישהו שהוא מתאבד, לא בגלל שכל כך רע לו, אלא בגלל שכל כך טוב לו, כמו להגיד, זה שחקני קולנוע, יש לו הכל, אומר, זה לא מעניין. כן, אבל אז מה קורה? אז הוא מתאבד מרוב שיעמום. כי בשניהם הוא מגיע לאותו מצב. לא, זה אותו דבר, תמיד, שני אנשים יכולים להתאבד. או מרוב שרע לו, או מרוב שטוב לו. אני לא מדבר על מה שאני, אני מדבר על רע לו וטוב לצד אחר. כן. או שאני אומר, כל כך רע לו, חובות, צרות, זה מתאבד. כמו אלביס פרסלי, שהיה לו הכל. נכון, או שמרוב טוב הוא מתאבד. לא, הוא לקח סמים, כמו הרבה טובים גדולים. למה הוא לקח סמים? בוא תבין, למה הוא... למה סמים נותנים עניין? כי זה משנה, אני יודע. לא, לא, למה סמים יוצרים עניין? מה זה למה? זה לך טוב. למה? לא, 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 סמים, לא, עושה לך טוב, זה מרגיע. זה מושך לעין עניין. אה,
סמים עושים לך טוב, זה בגלל האין עניין. עושים לך טוב, פירושו משחררים אותך, פירושו לוקחים את המחויה והופכים לאפשרי. אתה אומר שכאילו שבן אדם לסמים והוא בעי, הוא משחרר אותו? לא, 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 לא. סמים יש לו שתי השפעות. אחד, שהוא גורם לך לקחת את המחויה ולהפוך לאפשרי. הוא לוקח חוויות שאתה חושב שאתה חייב אותן, ואומר, לא, לא, אתה לא חייב אותן, זה בסדר איך שזה. הוא מרגיע אותך, כי את הדברים שאתה בטוח שהם מחויבים, הוא משחרר לך אותם. אני חושב שזה מרגיע אותך למימד אחר. רגע, ושתיים, רגע, לא, יש שתיים. אחד, לא, אתה מתכוון, שתיים, יש כמה חוויות. אחד, יש סמים שמרגיעים אותך, משחררים, ויש סמים שהם פשוט יוצרים לך תנודתיות, שאפילו הקיר כבר מתחיל לזוז. אם הוא מתחיל לזוז, זה מתחיל להיות מעניין. פתאום אתה מתחיל לדמיין דברים, לראות דברים, לשמוע דברים. וואלה, יש עניין, זה לא סתם, כי לא סתם, יש פתאום משהו חדש, משהו חדש. אבל גם זה ממצא את עצמו בסוף, כי כמה אפשר לראות, לא מעניין. כמו שאתה נגמר לסטלה, יש לך 3-4 ימים שאתה הולך לאיבוד. למה? כי אתה יותר בדאון מהקונטרסט. כן. למה? כי אתה ראית כל כך עניין, שפתאום אתה מראה, אני מת. לא, זה מעצים, כאילו... אני מסביר לך למה, אתה תלמד. בסוף, תנסה להגיע למצב, שלכל התהליכים יש לך תיאוריה אחת. אם אתה פתאום עכשיו נתת לי הסברים שהם לא לפי מה שהסברתי. כן, נכון. זה התיאוריה פסיכולוגית, פסיכולוגית. לא, לא, לא. תנסה את כל התהליכים לראות איך הם מתחברים לפי התהליך הזה. עד שבסוף אתה תראה שכל התהליכים בסוף פונטה אחת. בסוף, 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 בסוף אתה תראה שכל השכלים, עכשיו הבנתי את הכל. יהיה לך משהו רע שתבין הכל. עכשיו בוא תקשיב, למה אחרי 3 ימים שהבן אדם נגיד לקח סמים, נרגע, למה אחר כך הוא חווה 3 ימים של דאון? למה? כי יש לו קונטרסט. כי הוא עשה לעצמו טיזינג עם חוויה שאין לו אותה. זאת אומרת, הוא שיימם לו, והוא התרגל לזה, פתאום הוא רק נודתיות, נגיד, אז אין לו את זה, אז הוא בדיכאון. למה? בגלל הקונטרסט מהעניין. כי קודם הוא היה בתנודתיות, עכשיו הוא בין, או ההפך. קודם הוא היה רגוע, עכשיו הוא חזר ללחץ. הדאון זה בגלל הקונטרסט. מימש את עצמו, ועכשיו הוא מרגיש שהוא לא מממש את עצמו. הדאון זה בגלל ההיפוך. אבל לא רק בגלל ההיפוך, בגלל ההיפוך והאחיזה בהיפוך. אם אתה אומר היפוך, אבל אני לא אוחז, כאילו אתה אומר, אז מה הם מסתמים? אבל אני יכול ליהנות גם מהדאון, ליהנות מהדאון עצמו. כי הדאון, אם אתה יודע להתמסר אליו, אז אין לך בעיה איתו. הוא להשפיע עליך. נכון. לא, השפיע עליך לטובה. כן, כן, בסדר. זה השפיע עליך לטובה. זאת אומרת, כל חוויה היא שאתה לא הולך, איך אתה תסביר את זה, זה כאילו בנו אחרי. כשאתה מתנגד לחוויה, פה נוצר המתח. כן, ולמה אתה מתנגד לחוויה? כי יש חוויה שמושכת אותך להיות כלום, יש חוויה שמושכת להיות משהו. בדיוק, אם אתה רוצה להיות משהו, זה מושך אותך למשהו, סבבה, אם אתה רוצה את כלום, כלום, אבל רוב האנשים בדרך כלל רוצים להיות משהו, לא רוצים כלום, למרות שיש נגיד מקומות עבודה, נגיד אפרופו עבודה, יש את זה מניח בעוד מקרים, שבן אדם לא רוצה עבודה שהוא צריך להיות משהו. הוא אומר, אני לא רוצה להיות משהו, אני רוצה ראש קטן. כמה אנשים מציעים לו קידום בתפקיד, והוא אומר, אני לא רוצה קידום בתפקיד, אני רוצה להיות ראש קטן, רוצה להיות כלום, רוצה להיות חלק מהרייטים, יש בן אדם שאומר, אני מוכן שתוריד לי במשכורת, רק ניתן לי לעשות את התפקיד השני שהוא יותר קשה. אני אתן לך דוגמה אצלי. אמת או לא אמת? אמת, בתחום של העבודה שלי. אני לא אוהב לתלות שלטים. שלטים מ-10 מטר, 20 מטר, למה? לא שאני לא יודע, אני... זה לא מעניין אותך. לא, כי שם זה עבודה שאני צריך לחשוב. לנדוד אמת, לגדור פרייס, זה כאילו... אתה כל פעם צריך לפתור את הבעיה, לראות, כאילו, זה לא עבודה זורמת, זה עבודה שעכשיו אני צריך... כל דקה קונפליקט. להחליף, כאילו, לעבוד עם, כאילו, עם המוח, ולעבוד, ולגדוח, ולחפש, ולמתוח, וזה... זה עם הרבה... זה לא אוטומט. זה כאילו... מעניין מדי. מעניין מדי. לא, תשים לב, מה זה מעניין מדי? מה זה מעניין מדי? לא נותן לך להיות בהרמוניה. אובר קונפליקט. אתה מבין בזה? כן, בטח כזה. כן. זאת אומרת שאתה לא רוצה את העניין הזה, עזוב עזוב, לא, יותר מדי זה מעניין. תן לי משהו שהוא לא מעניין, תן לי משהו זה. יפה. כן, כן, כן. אוקיי, ויש, ומה זה מביא, אבל אם אתה תבין את החוקים האלה, אתה תוכל עכשיו להחליט, מה בא לי? אני יכול להתעלם ברמת בורג, ואני יכול להגיד שאני לא, אני רוצה רק העבודה הכי פשוטה. יש לך את כל הטווח. עכשיו, מה המשימה שלך במחאות?
פשוט להתבונן בזה. בסופו של דבר, כל ההבנות האלה משנות לך את החוויה, את ה... תתבונן, ופשוט תתחיל לראות את ההשתקפות. פשוט תתחיל לראות איך מה שהסברנו פה, כל תהליך שקורה, איך התהליך, איך ההסברים פה מסבירים אותו. דרך אגב, יש לי וידאו, נראה לי בלשטוף כלים, תסתכל על זה, יש פה שתי עטיפות. עכשיו, מה יותר מרגיע אותך? זה, באמת? מה יותר מלחיץ אותך? זה, זה חסית. עכשיו, למה? כי זה, אין בו קונפליקטים, אין בו שירות. זה לעומת זאת, יש לך המון תנודתיות. אתה שם לבסוף אותו דבר, המוח, כשאתה רואה תנודתיות, אתה מרגיש צמיחה, חיות, פעולה. זה לעומת זאת, זה המטרה שלו להרגיע אותך. אז אם אני אמור להרגיע אותך, אני אמור לראות לך משהו אחיד. הבנת? עכשיו, אם הייתי עושה רק, איך קוראים לזה, רק נגיד ים, צבע אחד, משעמם מדי. זה כאילו רוג, כאילו גלים, מה זה גלים? גלים זה כאילו, גלים רגועים, זה כאילו אתה גם חי, אבל ברגוע. כאילו לא ים שקט למוות, מה אני מת? לא, לא, אתה חי, אבל רגוע. כאילו יש זרימה של גלים, אפילו יש שמש, אבל גלים נמוכים. זאת אומרת, פה, יש לך, אתה רואה, צומח למעלה, צומח למטה, צומח למעלה, ואף על פי כן... ויש גם שם איזשהו שמש ככה חבויה מאחור. נכון, אבל אף על פי כן יש פה עוד משהו יפה, אף על פי כן יש הרמוניה בצבעים. כן. יש פחות תנודתיות בצבעים. תראה, יש תנודתיות בצורות, אין תנודתיות בצבעים, בצבעים. יש פחות תנודתיות. נגיד, צבע צבע, כמעט אותו צבע. אבל אם פה היה הצבע שפה, הייתה פחות מדי תנודתיות. לכן הצבע שפה הוא שונה מהצבע הכללי כדי ליצור החיות, כדי ליצור סוג של, תנודתיות, של חיים. כן, גם צבע אדום טיפה. כן, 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 יש, יש, כי זה אסוציאטיבית, מתחבר לך לכל מיני דברים. אני רק מראה לך שתראה אפילו אותו משחק, תנודתיות, אין תנודתיות. פעם חופש. לא, אבל תסתכל על הרכיב של, לא על הרכיב אסוציאטיבי, אלא על הרכיב של התנודתיות, לא על הרכיב של מה המשמעות של הצורה, הרכיב של... התנודתיות שבין הצורות, צבע צבע דומה, צבע צבע קונפליקט, צורות נמוך גבוה קונפליקט, תנודתיות, אתה מבין? עכשיו זה לעומת זאת, צבע צבע דומה, ראית כי זה אמור להרגיע אותך, אם היה פה צבע שהוא קונטרסט מזה, זה אמור להלחיץ אותך. עכשיו אם אתה מבין את זה, זה בעצם השכל של עיצוב. כאילו, הדברים האלה, לפיהם עובד כל העולם. זה חוקיות אחת שלפיה עובדים כל התהליכים. אני אומר, למה זה יפה, זה לא יפה? אתה כאילו יודע לנתח, אתה כאילו מבין למה זה מרגיע וזה מלחיץ. נגיד בגדים. למה זה נגיד יכול, נגיד אפילו בגד שאתה לובש, מה אתה רוצה לשדר? רוגע, צבע אחיד. רוגע עם זה, משהו. אתה רוצה איזה מסיבה? אתה סתם דוגמה, אני רואה כמה, אתה מדבר על זה, אני רואה כמה חברים שיש להם מתלבשים. אחד, כאילו קצת יותר צעק, אני רוצה להוכיח, אני קיים, שאני יותר סולידי כמוך. רוצה שלא יהיה פשוט פה. אותו כאילו, אותו צעי סולידי, לא... להתמזג עם השקע. כן, רגיל, טבעי. אתה יכול כאילו ככה לקרוא אנשים. נכון, כן, עשיתי את זה, אני גם עושה את זה, אבל עכשיו... אבל לא באופן מודע, ואת אומרת, זה יפה, זה לא יפה, יפה, לא יפה, מה, למה, למה זה יפה, זה לא יפה, למה? זה סיבה. אפילו נגיד שאתה שם, אתה רואה את ההמרה הזאת? נגיד, שים לב בתוך הקיר, יש לה מיקום. אפילו המיקום שלה בקיר הוא גם כן יוצר סוג של אווירה. נגיד, אתה רוצה שתהיה אווירה הרמונית, שים אותה במקום סימטרי. אם אתה נגיד רוצה אווירה יותר חיה, יותר של חיים, תשנה, זה פה, זה פה. יש אפילו בזה, נגיד במוח, נגיד שיש לך פה שתיים, זה לא שתיים, הגובה שלהם שונה, אבל אמת? נכון. אם זה אותו גובה זה יפה, אז זה פחות חי. אם זה גובה שונה, יש לך שתי נפרדות, גם תמונה שונה, אבל גם גובה שונה. זה כאילו עוד רכיב. עוד משהו שהמוח צריך לעבוד אותו. כן, אבל זה כאילו עוד עניין. כאילו עניין, אתה מבין? זה כאילו מוסיף עוד עניין. אז שתתבונן בזה. אפילו תורה, אפילו הגובה, יכול ליצור לך שינוי בעניין. כן, כי זאת פעולה שהמוח כאילו... עוד קונפליקט, עוד מודתיות. צק צק, צק צק, אתה מבין? יש בזה המון דברים. חשבתי למה זה אופנה. אני כבר...